קודם כל כהנחת עבודה, תמיד כשאתה שואל האם זה לא כמו משהו, אז זה לא כמו משהו. לא רק שזה לא כמו משהו, אם אתה רוצה, אני אחדד לך, זה ההפך מלאהוב את מה שיש. אני אומר לשנוא את מה שיש. לא, לא, כי עיקרון, שתמיד שאם אתה אומר, רגע, אולי הוא התכוון למשהו, צא מנקודה אחת שהתכוונתי להפך. מה שאתה חושב, אז הוא התכוון להפך, לא, צא מנקודה אחת שהתכוונתי להפך. התכוונתי, אני מתכוון למקום שאין בו הגדרה, למקום שבו אתה אין אצלך הבדל, שאתה יכול לאהוב את מה שיש ויכול לשנוא את מה שיש. זה הרעיון. בעצם אתה אומר, אל תחפשו אהבה מחוץ לעצמך, נכון? לא, תחפשי אהבה מחוץ לעצמך. אני לא אומר מה לעשות. זה מה שכולם עושים. לא, השאלה מה את מרגישה. אני לא אומר מה לעשות, אני אומר מה להבין. תבין שזה לא משנה. כולם מחפשים אהבה מחוץ לעצמם. לא כולם. הרוב. הכלב מחפש אהבה מחוץ לעצמם. בטח, אתה יכול להשאיר אותו לבד בבית, הוא לא ישתגע? הוא מחפש? קודם כל לא. אתה אהבה של הבעלים שלו? לא, תתפלי, תתפלי, תתפלי. תני לו אוכל לשתות ולישון, הוא לא יודע מי, לא, תתפלי. אז את לא, אז את לא. זה לא נכון, זה לא מדע מדויק, זה לא נכון. את התחושה שאת מקבלת מהחברה. זה לא נכון, תעזור אותו שבועיים. זה נכון ולא נכון, זה גם עניין של הרגל, זה גם עניין של שיעמום. את יכולה להגיד שכשהוא מחפש משחק, זה גם הוא מחפש אהבה מחוץ לעצמו. אז אולי גם אנחנו מחפשים את השיעמום. אוקיי. תסתכלי, הרעיון הוא פשוט. אני לא אומר מה לעשות, אני אומר מה להבין. תבין שזה לא משנה, תבין שזה אחד. מה לא משנה? הכל לא משנה. כל פעם ששאלים מה, תדעי לך שזה כולל גם את הכל. אז זה מה שאנחנו מדברים עכשיו על אהבה או משהו אחר. לא משנה. כל ההרצאה הזאת לא משנה. שום דבר לא משנה. עכשיו, אחרי שהבנת שזה לא משנה, עכשיו תעשי מה שבא לך. תביני, אם הייתי חושב שמשהו משנה, הייתי עולה לגג הקרוב וקופץ. זה לא היה עוזר לי, כן? כי אז היה משנה לי משהו אחר. אתה יודעת, התודעה הייתה משנה משהו אחר, אבל בעיקרון, בקונספט, נגיד את זה אחרת, אם הייתי חושב שמשהו משנה, הייתי סובל. כי זה מאוד קשה, לחיות שמשהו משנה, זה מאוד קשה, כאילו. אז אתה אפאתי בצורה מסוימת, כן. אבל גם ההפך, אני מאוד אכפתי, תראי כמה אני עושה. כי אתה יודע, אני אפשר להגיד שלא אכפתי, אפשר להגיד שאני עושה הרבה דברים. אז מה שאתה עושה? זה גם וגם, זה בן אדם שמשחק משחק. אדם שמשחק משחק ונהנה מהמשחק, האם הוא אפאתי? הוא לא אפאתי, הוא גם יודע, הוא גם מבין שזה רק משחק, ומצד שני הוא גם מאוד רוצה לנצח. זה גם וגם. אוקיי, אז מה זה לנצח? אתה רוצה להעביר איזה מסר לאנשים? לא, מה זאת אומרת לנצח? לא, התכוונתי... אתה רוצה לחשוב, להיות יותר מאושרים, לקבל... אני הצבתי לעצמי את הדבר השאפתני ביותר בעולם. אם אמרתי לך ששיא השאפתנות זה לבטל את הישות של עצמך, אז אני הצבתי את הפרויקט היותר גדול. לגרום לכולם לבטל את הישות של עצמם. זה היה פרויקט הרבה יותר גדול. כן, כאילו זה פרויקט הרבה יותר, כאילו אני לא, עוד לא הצלחתי לחשוב על פרויקט יותר גדול מזה. כאילו לקחת את הדבר היחיד שהוא בלתי אפשרי ולגרום לכולם לעשות אותו. זה הרבה יותר שאפתני. אבל לא משנה, אבל בעיקרון הנושא הוא פשוט. העניין של לנצח במשחק זה לאו דווקא לנצח, זה לא לנצח מישהו. ויותר טוב שגם לא לנצח, כי אם לנצח לא יהיה מי לשחק, כי אם משעמם. אם תמיד תנצח, אז זה לא מעניין כבר המשחק גם כן. אם אתה תמיד מנצח, זה כבר לא מעניין. כאילו, אתה מחליף משחק, זה כבר קל לך מדי. לכן יש דבר טוב בכך שאתה לא מנצח. מה שבעצם אמרתי לגבי העניין של הרצונות. הכוונה היא, קודם כל תבין שזה אחד, ואחר כך תגיד את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. כי אם לא, אתה תסבול. זה הרעיון. קודם כל תבין שזה אחד, ואחרי שתבין שזה אחד, עכשיו תרצה את מה שבא לך. קחי נגיד אהבה בזוגיות, בואי נדבר על זוגיות, בסדר? דוגמה נגיד זוגיות. אתה אומר שאני צריכה כאילו להיות במצב שאם יהיה לי או לא יהיה לי, זה אחד. את לא צריכה, אני מציע לך, את לא חייבת. מציע לך, כדאי לך. אני מציע שזה לא ישנה, נכון? דרך אגב, מה את רוצה את זה? כל אחד רוצה את זה. כל אחד רוצה להגיע למצב שזה לא ישנה לו. כל אחד רוצה להגיע, זה לא אתה אומר, גם את אומרת, אם שואלך, מה את חולמת? אני חולמת שלי טוב, בלי תלות משום דבר חיצוני. כאילו, כולם מפנטזים על זה, זה לא... אני רק אומר שזה אפשרי, כאילו, כי כולם בטוחים שזה לא אפשרי. למה, איך אני יודע שכולם בטוחים שזה לא אפשרי? כי הם מחפשים כל מה לשנות את המציאות. אם אנשים היו חושבים שתיאורטית אפשרי שהם ירגישו טוב בלי תלות בשום דבר חיצוני, אז הם לא היו כל כך מתאמצים לשנות את המציאות, כאילו, היו הולכים ומנסים לשנות בתוכה משהו. עכשיו, מה העניין? העניין הוא שהאנשים מיואשים, בחלקי, כי מיואשים בשלמות זה תמיד טוב. מיואשים חלקי.
מה זה אומרת מיואשים חלקי? כי אם בן אדם היה מיואש בשלמות, הוא לא היה רוצה, ואם הוא לא רוצה, על אותו. זה לא מיואשים חלקי. בן אדם, מצד אחד הוא מאוד רוצה שיהיה לו טוב בלי להיות תלוי בשום דבר. העניין הוא שעצם זה שאת קיימת, זה הסיבה שאת סובלת. את רוצה לדעת למה רע לך? כי את קיימת. לא בגלל מה שקרה לך. לא, בגלל ש... ש? אפשר לדבר אחד לעשות נגד הקיום שלי? לא, את לא יכולה לעשות שום דבר נגד הקיום. לא אמרתי נגד זה שיש לך חולצה. הגוף שלך זה חולצה. לא אמרתי שיש משהו רע בחולצה. אמרתי בזה שאת קיימת, בזה שהתודעה שלך קיימת. את התודעה את לא יכולה לחסל. את לא יכולה לגרום לעני שלך לא לדעת שהוא קיים. עכשיו, למה עצם קיומו של העני הוא זה שיוצר את הרע? כי עצם זה שיש אני ולא אני, זה כבר יוצר לך נפרדות. אתה כבר לא חווה שלמות. מה זה רע? רע זה חוסר שלמות. כשאתה אומר את המילה אני, זה עצמו, אתה חווה חוסר שלמות. כי אם אני ולא אני, יש כבר חוסר שלמות. לא צריך שיהיה לך רע בגלל שאין לך כסף, או שאתה חולה, או שאתה... עצם זה שאתה קיים, זה סיבה מספיק טובה לסבול. למה? כי אתה קיים, אז אתה נפרד מהמציאות, אז רע לך. למה? זה שאתה קיים, זה לא אומר שאתה נפרד מהמציאות. אם אתה אומר אני ומציאות, אז זה שניים. יש גם אני וגם מציאות, אז אתה לא חושב... יש מונח אחר שיכול לעזור לנו לא לחשוב על מציאות בתור אני? יש מונח אחר שיכול לגרום לך לא לחשוב בתור אני, האמת. מה זאת אומרת האמת? אם את תחפשי את האמת ואת תשאלי את עצמך מה זה המילה אני, מה זה אני, תשאלי את עצמך את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר כשאת תגיד את המילה אני, את לא תחשבי שהיא נפרדת מהמציאות, את תחווי אותה יחד עם המציאות כישות אחת. משל למה הדבר דומה? נניח נגיד ניקח את האצבע הזאת. האצבע הזאת נגיד שיש לו תודעה עצמית. והאצבע הזאת אומרת אני ואני ואני. ואז פתאום נכנסת לאצבע הזאת למחשבה רגע מי אני? נגיד שהאצבע באה למחשבה מי אני? אז היא מתחילה לחשוב. ואז היא פתאום מגלה שהיא זה בכלל יד. אז כשהיא אומרת אני למה היא מתכוונת ליד? ואז אוקיי, ואז האצבע כשאומרת אני היא מתכוונת ליד. אוקיי, ואז היא חושבת וחושבת וחושבת ורגע, ומה זה היד? האצבע שאומר עדיין מקבל עליו, היא אומרת, טוב, ומה זה אני היד? אז היא חושבת, חושבת, אומרת, אוקיי, הגוף, נגיד. ואז אומר אני, ואז היא מתחבר לתודעה של האדם. ואז אומר אני, ואז מתחבר למציאות. מה הכוונה? הכוונה היא שהבן אדם, כשהוא אומר אני, בדרך כלל, בשלב הכי בסיסי, הוא מתכוון לגוף שלו. הוא אומר אני ולא אני, על הגוף. אחר כך הוא שואל רגע, מה זה אני? אני זה התודעה שלי. ואז אחר כך שהוא שואל מה זה אני, אז הוא אומר אני זה המציאות, נגיד. ואז אחר כך שהוא אומר מה זה אני, אז הוא מבין שאני זה הכוח שמניע את המציאות. בסופו של דבר האדם אמור להגיע לחוויה שכשהוא יגיד את המילה אני הוא יתכוון לאלוהים. זאת אומרת שלא יהיה אצלו הבדל בין הכוח שמניע את המציאות אליו. Okay. כי אתה כל כך מבטל את הישות העצמית שלך עד כדי כך שכאשר אתה אומר אני זה בעצם אלוהים אומר אני, זה לא אתה, מי זה אתה? זה אלוהים אומר אני. מצד שני זה נשמע כאילו אני זה אלוהים. אבל את זה אלוהים. סתם, אני אגלה לך סוד, את זה לא אלוהים, אלוהים זה את. זה אותו דבר. להגיד שאת זה לא הוא, זה את, זה אותו דבר. כאילו אלוהים מתבטא דרכי? ברמה הנמוכה הוא מתבטא דרכך. ברמה הגבוהה יותר, את והוא אחד. ברמה הכי נמוכה, יש הוא ויש את. אין קשר ביניכם. יש לך בחירה, הוא עושה את שלו ואת עושה את שלך. ברמה קצת יותר גבוהה, הוא עושה דרכך. ברמה יותר גבוהה, אין את והוא. ברמה יותר גבוהה, יש את והוא, אבל הכל אחד. הרמה הכי גבוהה זה שאתה מפרק את הכל וזה די נשאר כמו בהתחלה. שאתה... אתה אמרת עכשיו, ברמה הכי נמוכה יש לך בחירה. אני רוצה להמשיך פה את הנושא של הבחירה, אם אפשר, זה בלתי נפרד. אוקיי, ברמה של ההבנה של האחדות שאני כבר הגעתי אליה, איך שלא הפכתי את הדברים, אין לי בחירה. מהרמה של האחדות, אוקיי? כי אם הכל אחד, אז אין שם מה לבחור, אין רצון לבחור, אין בחירה בעצם, כאילו זה לא משנה כמו שאמרנו. עכשיו, ברמה של הנפרדות, שאת אומרת ברמה הנמוכה בעצם, כן, יש בחירה. עכשיו, נעזוב את מה שזה, מהמקום שלי, מהשאלה, באחדות, איך שלא הפכתי את זה, יש סיבה, אין סיבה, אין סיבה ויש סיבה, זה אותו דבר כמו שאמרת. בעצם ההבנה הזאת היא הבחירה, שבעצם אין בחירה, איך שלא הופכים את זה מי שיכול פנימה ו... אז אתה יכול להגיד, אוקיי, יש בחירה, אין בחירה, זה אותו הדבר, זה לא משנה. אז ברמה הזאת של הבנה שאין בחירה לבן אדם, כמישהי שנפרדת כביכול, מה? אז מה? אוקיי.
אז מה השאלה? את שואלת מה הלאה, כאילו איך מתקדמים? כאילו, בסדר, אז אין לי בחירה, הבנתי שאין לי בחירה, האם בנפרדות, מה זה כן הבחירה הזו שיש לי, שאני מבינה שהיא גם כן בכלל לא בחירה שלי בסופו של דבר, אז מה... קודם כל, כולם מסכימים מה שהיא אמרה? זהו, השאלה אם זה נכון שבלא נפרדות אני בחירה. אם אני זה אלוהים, אז אולי תמיד. נכון? אז אני בוחרת את הכל. אם אני זה אלוהים, אז אני בוחרת את כל מה שקורה בעצם. אז אין לי מה לשם ולקור, זה פשוט קורה. אני מתנבט. בואו אני אסביר לכם מה שהיא אמרה. היא אמרה שיש מי היחיד שבוחר בעולם, למי אפשר לתת קרדיט שהוא בוחר לאלוהים? עכשיו אני אסביר לכם למה לאלוהים אין בחירה. בן אדם חושב שהוא מסכן שאין לו בחירה, אלוהים יותר מסכן, והוא בכלל אין לו בחירה. כאילו, הוא עוד יותר גרוע, זאת אומרת, למה? אני עוד לפעמים יכול לצאת לחופש, אוקיי, אלוהים עושה בשבילי דברים. אלוהים לא יכול לצאת לחופש, הוא כל הזמן עושה הכל. לא, הוא כל הזמן עושה הכל, מי מזריח לך את השמש הבוקר? אבל מי אחראי לכאוס הזה? נראה שהוא בטעיתי. לא, יכול להיות שהוא גם וגם, אבל בעיקרון... אבל בעיקרון הוא אחראי למחדל, אוקיי? אבל מה שאני בא להגיד כביכול, הבן אדם אומר, אנשים חושבים כאילו שאלוהים הוא חופשי, ואני לא חופשי, כאילו האדם מוגבל ואלוהים הוא חופשי. אלוהים כאילו מחליט לך מה לעשות, זאת אומרת, אלוהים הוא בעל הכוח, אבל זה הפוך. למה? כי אלוהים היה מת לצאת לחופש, אבל הוא לא יכול לצורך העניין, כי הוא עושה את הכל כל הזמן, כאילו הוא עובד הרבה יותר קשה, כאילו, הוא לא יכול להגיד טוב בוא ניקח חופש. תגיד, אלוהים הוא עובד בשבת? זאת, את מאמינה את התשובה, נכון? כי התשובה ברורה. השאלה היא לא אם הוא עובד בשבת, השאלה היא אם הוא עובד ביום ראשון. זאת השאלה. עכשיו, אני אסביר לך למה. כי מצידו, גם ביום ראשון הוא לא עובד. כי מהצד שלו, מהשורש, עוד פעם, אפשר להגיד שהוא עובד ביום ראשון ובשבת באותו מידה, ואפשר להגיד שאצלו הוא כל השבוע לא עובד. מה זאת אומרת? כי מהצד שלו, אין הבדל בין יש לאין. אין אצלו, הוא לא... הוא לא עושה את זה עם אמץ, יש משהו יפהפה, יש דמות, יש טום וג'רי, המנחה של The Tom and Jerry Show קוראים לו דרופי. יש דרופי, דרופי זה המנחה. כאילו זה כלב מצויר, ואז איך הוא עושה את טום וג'רי, הוא לפעמים כאילו פותח את זה, אז הוא, באחד מהסצנות הוא מצייר משהו, והוא צובע אותו, ואז הוא אומר, טוב, עכשיו אני אראה לכם את הסצנה של טום וג'רי, ואז הוא זורק שם איזה משפט שהוא אומר, אתם חושבים שזה היה כל כך קל כאילו לעשות את הסצנה הזאת? אז הוא אומר, זה הרבה יותר קל מה שנדמה לכם. כאילו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שאלוהים הוא הישות שעושה את הכל ב-0% מאמץ. לא ב-0.001, אלא ב-0% מאמץ מוחלט. למה? כי בקלות. מצידו... אז זה אומר בקלות. לא, לא בקלות. 0% מאמץ זה קלות. לא, קלות זה עדיין ביחס לקושי. מי לא מתאמץ בכלל? מי שלא עושה. כלום. נכון? אז דבר שאלוהים לא עושה? מבחינתו הוא לא עושה כלום. כי מבחינתו אין הבדל בין יש לאין. מבחינתו כל הזמן והמקום וכל האירועים האלה, כל התרחשויות שלנו, מבחינתו זה בכלל לא מתרחש. אבל הוא מבחינתו לא עובד כל השבוע, כי מבחינתו זה לא מתרחש בכלל. ותכלס מה אכפת לי מהמידה הזאת? כלום, השאלה מה האמת? האם באמת זה מתרחש או לא מתרחש? השאלה גם... השאלה נגיד איך הוא חווה את... מה זאת אומרת הוא? מה זה גם הוא? הוא זה לא מישהו, כן? השאלה היא זה מה האמת? האם המציאות הזאת משהו גורם לה לקרות כן או לא? בוא נחבר לך את זה לעניין של, של הבחירה. אוקיי, בוא נחבר את זה לעניין של הבחירה. הנושא הוא פשוט. האם יש בחירה? האם יש בחירה? אז בוא נניח שלבן אדם אין בחירה וכבר נשאל האם לאלוהים יש בחירה. בוא נשאל על הראשון בשרשרת. האם לאלוהים יש בחירה כן או לא? ובוא נניח שיש לו בחירה. תמיד שאני רוצה להוכיח שאין, אני מתחיל מההפך. בוא נלך על הצד שיש. בסדר? אוקיי, אז נגיד שיש לו בחירה. מה זאת אומרת בחירה? שהוא רוצה לעשות את זה ולא את זה. עכשיו, אחד המיתוסים אומר שאלוהים הוא כל יכול. איך אתה יודע שאלוהים הוא כל יכול? אומרים, תראה מה הוא עשה, הוא עשה דבר כל כך גדול, כנראה שהוא יכול לעשות הכל. כל הכל? אוקיי. אז אנחנו נשאל, אוקיי, למה הוא עשה את מה שהוא עשה? האם הוא יכל לעשות אחרת? האם אלוהים יכל לעשות אחרת ממה שהוא עושה? מה את חושבת? תני דוגמה לדבר, דוגמה נגיד אלוהים ברא את העולם, הוא יכל לא לברוא את העולם. כן, הגיוני, יכל לא לברוא את העולם. אז למה הוא ברא את העולם? יכל לא לברוא, אז למה הוא ברא? זה מה שהוא רוצה. יפה, אוקיי, הוא יכל, יפה, כי זה מה שהוא רוצה. עכשיו, הוא היה מוכרח לעשות את מה שהוא רוצה? לא.
תחשבי, יש שתי אפשרויות, את יודעת, אין הרבה אפשרויות, יש רק שתיים. לא צריכה, אין לך פה איזה אלף אפשרויות. או שהוא יאכל, או שהוא לא יאכל, נכון? לעשות את מה שהוא רוצה? כן. לא, בוא נניח שכן, בוא נלך על הצד שכן. כן, הוא יאכל לבחור לעשות נגד רצונו. נכון? והוא בחר, הוא אמר, אני רוצה, אני יכול לעשות נגד רצוני, אבל אני אבחר לעשות את מה שאני רוצה, נכון? אוקיי, אז למה הוא ברא את העולם? כי הוא רצה, אבל רצה זה לא סיבה. אמרנו שהסיבה, אמרנו שהרצון לא מכריח אותו, שהוא יכול לעשות נגד רצונו. למה הוא ברא את העולם? מאיזה סיבה? כי הוא רצה, אבל זה לא סיבה, אמרנו שהוא יכול לעשות נגד רצונו. למה הוא בחר לעשות את מה שהוא רוצה? הוא בחר. למה אבל? נניח שהוא בחר, למה הוא רצה, למה הוא בחר? זאת אומרת שהוא בחר, הוא אמר אני בוחר, למה? מה זה נקרא לבחור? מה זה נקרא לבחור? לבחור פירושו שאתה יכול לעשות ככה ויכול לעשות ככה, ואז אתה אומר, טוב, אני רוצה את זה, נכון? אם נגיד עכשיו מישהו יתפוס לך את היד והוזיז אותה, זה נקרא שאת בחרת? כי אולצת, נכון? עכשיו, אבל אם את אומרת אני יכולה כן או לא, ואת מוזיזה, זה נקרא שבחרת, נכון? עכשיו, אלוהים ברא, שאלו שואלים למה הוא ברא? כי הוא רצה נגיד, אוקיי. עכשיו, האם הוא יכל לעשות נגד רצונו? הוא יכל, נגיד ניתן לו את הקרדיט שהוא יכול לעשות נגד רצונו. אוקיי, אז למה בכל זאת הוא ברא? אם הוא יכול לעשות, אם הוא יכול לעשות נגד רצונו, אז למה הוא... בסדר, השאלה מה זה אומר. למה בכל זאת הוא ברא? בסופו של דבר, תתני את התשובה, נו בואי נתקדם. תן את התשובה. למה? לא, רגע, בואי נשאל שאלה, האם הוא בחר לברוא את המציאות? לא במובן שאנחנו נותנים בחירה. למה? כי לא, בוא תנסה לייצג את הצד של הכן, קודם כל. בוא תנסה להביא את הצד של הכן. למה הוא כן בחר? כן, תנסה להגיד שהוא כן בחר. תנסה להצדיק את זה שהוא לא כן בחר. הוא בחר כי הוא רוצה, נו. כן, אבל למה? אבל למה? אבל למה הוא בחר לעשות את מה שהוא רוצה? הוא יכל לבחור גם לעשות אחרת. ככה, כאילו, כי זה, האם הרצון, ומי ברא לו את הרצון? בוא נניח, יודעים מה? הוא עשה כי הוא רצה. ומי ברא את הרצון שלו? הוא? או שמישהו אחר ברא את הרצון שלו? מי ברא את הרצון שלו? הוא. לא, בוא נניח. ומי ברא את הרצון שלו? הוא? ולמה הוא ברא את הרצון שלו? אתה לא יכול להגיד כי הוא רצה, אבל עוד לא לו רצון. נכון? אז או שהוא ברא בלי שהוא רצה, כי אם עוד לא לו רצון, אוקיי, הוא ברא כי הוא רצה. למה עכשיו אני מדבר? כי הוא רוצה שאני אדבר. בסדר? עכשיו נשאל. האם הוא... עכשיו, מי יצר את הרצון שלו? עכשיו, לא יכול להיות שהוא יצר... כאילו, אם יצר את הרצון של עצמו, בעצם יצר את הרצון שלו בלי לרצות. כי עוד לא היה לו רצון. כאילו... עכשיו, אז או שמישהו אחר הכריח אותו ואז אין לו בחירה, או ש... כאילו, להגיד שהוא בחר? איך הוא בחר? מתי הוא בחר? כאילו, כדי לבחור אתה צריך שיהיה לך יכולת וטוב ורע ו... מה זאת אומרת? מה שאני אומרת, ההבנה הזאת יישאר מבחירה, כי גם אם הוא רצה, או גם אם מישהו הכריח אותו, מה עכשיו אני... אנחנו נגיע לזה, אנחנו נגיע לזה, אנחנו נגיע לזה. אני עכשיו... העניין פשוט, העניין פשוט. נגיד, אני אתן דוגמה. נגיד שקורה לך עכשיו תאונת דרכים, נגיד לדוגמה שעכשיו הייתה שואה. עכשיו, למה הייתה שואה? מה הסיבה שהייתה שואה? עכשיו, אם היית מבין שכל התהליכים כולם, הכוח שמניע את כל התהליכים זה אין בחירה, אז לא היית שואל למה זה קרה. כי אין בחירה, אפילו זה שאתה קיים, זה אין לזה סיבה. אז אתה רוצה שיש סיבה למה אתה קיים ככה ולא אחרת? כי השאלה, אני מאוד פשוט, בואי תסתכלי, למה רע לבן אדם? כי הוא מחפש סיבה. לדוגמה, בן אדם נגיד נפצע. שואל, אבל למה נפצעתי? למה זה קרה לי? נכון? הוא אומר, יכולתי לעשות ככה, לא הייתי נפצע, יכולתי להיזהר. הוא מחפש למה זה קרה. בן אדם רע לו רק כי הוא מחפש את הסיבה של הדבר. כי אם יגידו לך, אתה יודע למה זה קרה? כי זה אמור להוביל אותך לאיזה מקום, כי מה שאמרת קודם זה יגלה... אז אני מבין. אבל אם, נכון? זאת אומרת, למה... עדיין לא מנחם, אבל. אתה קצת מנחם, טיפה. למה זה לא מנחם? כי אתה אומר, כן, אבל למה זה קרה? הרי יכול לקרות לי טוב בלי שאני אדפק לפני כן, נכון? יפה, אני יודע. דיינו, אתה לא באמת מבין את הסיבה. עכשיו, אם היית מבין, זאת אומרת, שלמה רע לך? למה גם כשאומרים לך, אתה יודע למה קרה לך רע? כי זה לטובה. אתה אומר, אבל זה לא באמת מנחם. מה, אם כל כך אוהבים אותי, היו עושים לי טוב בלי לדפוק אותי לפני כן. זה כמו מישהו שיתעלל במישהו אחר. למה אתה מתעלל בו כדי לעשות לו טוב? כדי שהוא יעריך את הטוב שאני נותן לו. מה, אתה נורמלי כאילו?
זה לא מנחם, כאילו זה לא מנחם, כי אתה עדיין אומר, אבל מה הסיבה שאתה צריך להתעלל בו לפני כן? אתה לא יכול, אפשר לעשות לו טוב. זאת אומרת שהרע נובע מכך שאתה לא מבין מה הסיבה. עכשיו, לא יצויה, עכשיו בוא נתרכז. הרע לא נובע מכך שאתה לא מבין מה הסיבה. הרע נובע מכך שאתה רוצה להבין מה הסיבה. נראית, נגיד שקורה לך משהו רע ואתה סובל בגלל שאתה לא מבין מה הסיבה. חוסר הידיעה. חוסר ההבנה מה הסיבה של הדבר. אבל מה שבאמת גורם לך להרגיש רע זה לא שאתה לא מבין מה הסיבה. מה שבאמת גורם לך להרגיש רע זה שאתה רוצה להבין מה הסיבה, שאתה מחפש. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית מחפש את הסיבה, אז מה אכפת לך אם יש סיבה או אין סיבה? נראית, הרע לא נובע מכך שיש סיבה או אין סיבה, הרע נובע מכך שאתה רוצה ואתה לא מוצא את הסיבה. אוקיי, ואם קורה לך משהו רע, ואולי יש אנשים שמצפים לא לחפש את הסיבה. נגיד, כל דבר יש לו את הסיבה שלו, העולם יש לו איזה סדר, קרה. עדיין הם סובלים באותו מאורע. השאלה היא מה זה נקרא סובלים. קודם כל מדובר על חוויה. סבל זה חוויה. בן אדם שנפצע, נגיד שהוא אומר לא משנה למה. כואב לו. זה קרה, אבל כואב, ולא יודעת, ומה? השאלה אם הוא סובל מזה. השאלה, מה הוא חווה? עכשיו רגע, אני רוצה לסיים את הרעיון. הרעיון הוא פשוט, אם אתה, מה אמרתי? צריך להבין את המציאות כדבר אחד. אם בן אדם יתעמק לנסות להבין את המציאות ויגלה, עוד פעם, לא בהכרח שזה נכון, אני מדבר על הקו חשיבה, אם בן אדם יגלה שהאירוע הראשון כולו הוא ללא סיבה, ממילא זה אומר שהוא יפסיק לחפש סיבת, את סיבת האירועים, ואם הוא יפסיק לחפש את סיבת האירועים, לא יהיה לו רע. זאת אומרת, אם כל התהליך כולו... הרע נובע מכך... לא יהיה לך רע, כי הרע נובע מהתשוקה שלך להפוך את זה לטוב, מזה שאת אומרת, אני רוצה שזה יהיה טוב. אוקיי, אז בן אדם פצוע. אם היו אומרים לך, תקשיבי, תביני משהו בסיסי, אם היו אומרים לך, כל מה שקורה פה קורה ללא סיבה, עוד פעם, לא שזה נכון, אני אומר על העיקרון. אם לך כל מה שקורה קורה ללא סיבה, אם באמת היית חובה את זה שאין לאף אחד שום בחירה על שום דבר, זה היה מעביר אותך למצב תודעתי אחר. אם היו אומרים לך שגם אלוהים לא יכול לעזור לך, לא רק שהוא לא יכול לעזור לך, הוא גם לא יכול לעזור לעצמו, הוא גם לא יכול לעשות אחרת מה שהוא עושה, הוא לא יכול לעשות כלום. זה היה מנחה בן אדם שנפצע? אם היית מבינה את זה, זה היה מעלים לך את כל הרצונות. אם בן אדם היה מבין שאף אחד לא יכול לשנות שום דבר אף פעם, ואפילו אלוהים לא יכול לעשות שום דבר כי לא הוא מחליט, כי מישהו גם מחליט לו מה להחליט, כאילו כי מישהו מחליט לברוא את הרצון שלו. אוקיי, זה עדיין, אבל התוצאה יכולה להחליף בלי קשר להחליף לכו, בסדר, תביני. זה לא, תסתכלי, את צודקת, זה יחאיב לו, אבל מדובר פה על משהו אחר. לא מדובר פה על טוב ורע, שמה שאנחנו קוראים לו טוב ורע. זה הנושא של הקודם. יש פה טוב אחר. טוב שהוא נובע מהחלת הטוב והרע. שהוא לפני הטוב והרע. יכאב לו, יהיה לו רע מזה שהוא חולה, הוא ילך לרופא, הוא יצטער על זה, אוקיי? אבל הוא יכיל גם את זה שרע לו. הוא לא ינסה להתנגד לזה, כי זה כמו לדוגמה, נגיד שהם מנסים, נגיד שאומרים לבן אדם, אל תתנגד שלא יכאב לך. כאילו, אל תתנגד. מה אני מתכוון? לדוגמה, כן, אל תתנגד. אל תתנגד, יהיה לך, התהליך יהיה יותר קל, אם לא תתנגד, יהיה יותר קל. מה זאת אומרת? למה קשה לך? כתוב בהתנגדות, אתה אומר, אני רוצה אחרת. הסבל נוצר מכך שאתה רוצה אחרת. רע לך, ואת אומר, אני רוצה אחרת. עכשיו, אם האדם היה מבין במוחלטות שאפילו אלוהים לא יכול לעשות אחרת ממה שהוא עושה, ולא רק שהוא לא, אין לו יכולת, לא רק שהוא לא כל יכול, אלא הוא חסר כל יכולת, הוא לא יכול לעשות כלום, אפילו כל מה שהוא עושה, משהו גורם לו לעשות את זה. אבל מה שאתה אומר, אתה מדבר על תודעה של אדם, ואני אומרת, גם בעלי חיים בלי תודעה, כן. יש להם תמיד יצר הסתרדות, הם לא רוצים לסבול, אם יורים בהם, הם מנסים לקום, הם מנסים לברוח, הם מנסים לשקר. ויש משהו שאני מפספסת אותי לאורך כל הדרך. שמה? ואני לא מאשים אותך, כי זה אמור לעבוד ככה, ואם תביני מה את מפספסת, אז תביני מה אני מתכוון. כי אין להם תודעה, אתה לא יכול להסביר להם. קודם כל, אם אין להם תודעה, אז אין שאלה. לא, בואי תסתכלי משהו אחר. את עדיין חושבת שאני בא לגרום לך לחשוב שהרע זה טוב. לא, זה לא מדויק. אני אומרת שאתה מדבר על איזשהו שינוי בתודעה שאמור להקל עלינו כבני אדם את החיים. לא אמור להקל עלייך כלום. ולהתנגד לגמרי. לא. לאירועים לא נעימים. לא. אותו דבר, את אמורה להתנגד לאירועים לא נעימים. אותו דבר, את לא אמורה לשנות שום דבר. כל מה שדעת עד היום נשאר נכון. כל מה שהבנת עד היום נשאר נכון, לא שינינו שום דבר. הוספתי משהו נוסף, שתסתכלי על הכל בפרספקטיבה נוספת. זה לא סותר את זה שאם יש אש, את צריכה לברוח, ואת צריכה להתנגד בכל כוחך לזה שאת רעבה ולאכול, את צריכה להתנגד בכל כוחך למשהו שמציק לך, את צריכה להתנגד לכאב, הכל נכון.
אני רק אומר שיש פרספקטיבה נוספת, שתביני שגם שתחילי את הכל במקום אחר, במקום של שתיקה. כן, אבל לא, אבל קבלה זה לא אומר שאם קורה לך, נגיד שעכשיו, נגיד שאני אומר תקבל את הכל, עכשיו יהיה אש, אני אברח, אבל אם אתה בורח, למה אתה מקבל את הכל, למה אתה בורח מהאש? אתה לא מקבל. נכון, לא מקבל. אתה מקבל את זה, אתה בורח. אני מקבל את זה שרע לי מהאש, אני מקבל את זה שאני צריך לברוח. תאמיני לי, הרבה היה יותר טוב לא לרצות לברוח מהאש ולהסתרף וזהו, מאשר לברוח. כשאתה צריך לברוח מהאש, אתה חושב שוואל, הצלחת להציל את עצמך, הצלחת לסבול עוד קצת. אם היית מצליח לא לברוח מהאש, תאמין לי שלא לך בא מה לאכול מחר. מה שאני רוצה להגיד שהתנהגות הזאת יופיינת. הצלחת ליצור לעצמי בא מה לאכול מחר. וואלה, יש לי עכשיו עוד יום לחפש מה לאכול. כן, יצרת בעיה, אבל אני מקבל את זה. זה בעלי חיים, שאתה רוצה. לכולם יש את אותו בעיה. כל ישות שקיימת יש לו את אותו בעיה. אוקיי. אבל אתה... בדיוק בדוגמה שלך של ההישרדות היומיומית. שבעל חיים שהיום דואג שיהיה לו אוכל והוא לא ימות, אז יהיה לו מחר עוד יום חפש. נכון. אבל ככה זה עובד פשוט. פשוט תבין ש... תביני, זה סיירה, אבל תחיל לי גם אותו. זאת אומרת, תנסי להבין, תקבלי גם את זה. זה לא כאילו תגידי זה לא רע. לא, זה רע. זה באמת רע, מה לעשות? לא נשקר. לא לשקר, אוקיי? זה רע, אבל ככה זה. תחיל לי את זה. ואז באיפה זה אמור להרגיע אותי? את הנקודה של הרצון לשנות? זה לא, עוד פעם, זה לא אמור לשנות בך כלום. זה משהו שהוא נמצא לפני הכל. את עדיין תעבדי ואת עדיין תעשית הכל אותו דבר. אבל את תהני מהחיים בצורה אחרת. את לא תהני מהטוב, את לא תהני מכך שטוב לך. כאילו, יש טוב ורע. את לא תהני מכך שטוב לך. את תהני מכך שהכל טוב לך. זאת אומרת, שגם אם שרע לך זה טוב. כאילו, תחשבי על משהו חדש. זאת אומרת, תחשבי שיש טוב ורע ויש משהו נוסף. יש משהו של דבקות, של שתיקה, של הרמוניה, משהו אחר בכלל, לא קשור לסיפור, לא קשור לעניין של הטוב והרע. אז שוב, אני אתקן של הדוגמה של בן אדם פצוע, אז אני מה היית אומר לו? אומר לו, תבין... הוא שוכב במיטה רק מכאב. בסדר גמור, תביני, הסבל שלו זה לא בגלל שכואב לו, הסבל שלו זה בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו. יפה. ולמה הוא לא רוצה שיכאב לו? כי הוא חושב, אני אקצין לך את זה, כי הוא חושב שאם לא יכאב לו, יהיה לו יותר טוב. אבל אם הוא היה מצליח להבין שגם אם לא יכאב לו, יהיה לו באותו מידה, אז הוא היה מפסיק לרצות שלא יכאב לו. אז המילה היה לו טוב בשניהם. ואז אתה חושב שגם... למה אתה צוחק? כי יש דברים שלפעמים, שאני קולט את הקלות ואת המעבר הזה, זה פשוט... השחרור מצחיק, כאילו הוא לא מצחיק, זה הקלה כזאת של... זה... יש בזה הרבה הומור, הרבה שמחה בהבנה הזאת של... שאני לפעמים קולק לאיזה פינות מטופשות שאני יכול לזה בעצמי. ממש, כאילו זה לא אומר שמחר אין להכניס בעצמי. ברור, זה מה שאני חוויתי, זה כאילו אתה חווה סוג של דרמה כזה ברור אותה. כן, דברי. בדוגמה הזאת שנתת עכשיו, אתה חושב שזה גם משפיע על התחושות הפיזיות של בן אדם פצוע? אם זה משפיע בתחושות הפיזיות, הבן אדם שפצוע, לא. תראי, בפועל כן ולא. זאת אומרת, תביני. אני רוצה לראות אם הבנתי אותך. אתה אומר שהוא... שאם הוא לא היה מחפש שיפסיק לכאוב לו, אז היה לו יותר קל. בפועל, אני אחדד לך יותר מזה, הוא אמור להמשיך, הוא אמור להמשיך לחפש שיפסיק לכאוב לו, כי אחרת הוא לא ייקח תרופות. אני לא אמור לו, תקשיב, אל תרצה שלא יכאב לך. אוקיי, אז מה, לא ניקח יותר תרופות? לא, תמשיך לקחת תרופות, אבל אל תתנגד לכך שאתה לא רוצה שיכאב לך. זאת אומרת, יש מציאות שבה כואב לך, יש מציאות שבה אתה לא רוצה שיכאב. תראה, תעס על זה שאתה רוצה לצאת מהמצב. יפה. כי אם אנחנו נלך, תראי, מה אמרנו? אמרנו, לא רע לו, למה רע לו? כי כואב לו. אוקיי. לא רע לו כי כואב לו, רע לו כי הוא לא רוצה שיכאב לו. נכון? עכשיו נלך עוד צעד אחורה. כי הוא כואב, למה זה קרה, למה כואב לו, למה הוא בבואה שכואב לו, כל הלמה הזה. כן, אבל תסתכלי, אם אנחנו נלך עוד צעד אחורה, אם אנחנו נלך עוד צעד אחד אחורה, רע לו לא בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו, אלא בגלל שהוא לא רוצה את הרצון לשנות את המציאות.
בן אדם רוצה לשנות את המציאות ולכן רע לו. אבל לא רע לו בגלל שהוא רוצה לשנות את המציאות. רע לו בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את המציאות. בן אדם, לא רוצ... למה רע לבן אדם? כי הוא לא מסוגל להכיל בתוכו את החוסר צביעות רצון שלו במציאות. בשורה התחתונה, הנושא הוא פשוט. צריך לנסות להסתכל על הדברים מנקודת ההתחלה. עכשיו, אני רק רוצה בשביל הפרוטוקול, לגבי אלוהים, מצד אחד כן יש לו בחירה, כי היחיד שאפשר להגיד שבוחר זה הוא. כאילו, כי הוא זה שבעצם מניע את הכל. זאת אומרת, היחיד שבוחר זה הוא. אבל אף על פי כן, מפרספקטיבה מסוימת, אפשר להגיד שהוא לא בוחר. זאת אומרת, אם מישהו בוחר זה הוא. כי בסופו של דבר, הוא עושה את זה. הכוח הראשון, הסיבה הראשונה היא זה שעושה את זה. אבל אף על פי כן, מפרספקטיבה מסוימת, הוא לא בוחר כלום. עכשיו, בכל מקרה, מה שאת שאלת, את שאלת אוקיי, איפה זה מוביל? והתשובה היא שזה מוביל לשינוי חוויה. זאת אומרת, ההבנות האלה מובילות לשינוי חוויה. ואיך זה מתחבר לנושא של אהבה? רוצה שנחבר לך את זה לנושא של אהבה? שמה ש... כן, אני יודעת אם זה חלק... על הבחירה לא מקבלים תשובה. אה? על הבחירה כאילו אין תשובה. מה השאלה? לא, לא. לא, דילגנו מזמן כבר. אם מבינים שהכל אחד, אז אין שאלה. השאלה, נגיד שאת שואלת, אוקיי, אם נניח שבן אדם מבין שאין לו בחירה, ואז הוא אומר, טוב, אם אין לי בחירה, אז מה אני צריך לעשות בבוקר? אם היית מבין שאין לך בחירה, לא היית שואל מה לעשות בבוקר. מי שואל אותך מה לעשות בבוקר? זה כמו שהאבן תגיד, טוב, הבנתי שאני לא יכולה לזוז, אז לאיפה אני צריכה ללכת? איפה צריכה ללכת? לא יכולה לזוז. כי אדם אומר, טוב, בוא נניח שאוקיי, הגעתי למסקנה שאין לי בחירה, טוב, אז מה אני צריך לעשות עכשיו? אז מה אתה צריך לעשות עכשיו? אמרו שאתה לא מחליט מה לעשות. מי אתה שתשאל, מאיפה בא לך השאלה מה אתה צריך לעשות? אתה לא מחליט מה לעשות, לא החלטת מה לעשות ולא תחליט מה לעשות. זאת אומרת, השאלה מה אני צריך לעשות עכשיו, זה בעצם נובע מכך שעוד לא הבנת שאתה לא מחליט מה לעשות עכשיו. ואם הבנתי, אז? אם הבנת, אז נגמר השאלות. אם הבנת שאתה לא מחליט, אז מה השאלה? שאלה, בן אדם שואל שאלה כשהוא חושב שהוא מחליט, אז הוא אומר, טוב, מה אני צריך לעשות, ככה או ככה? אבל אתה לא מחליט. אתה לא יכול לחוות שאלה. בפועל אתה תשאל את עצמך מה לעשות, אבל אתה לא באמת חושב שאתה שואל, מה אתה שואל? מה הובן ומה לא הובן? כאילו, מה להרחיב בעצם, או מה... אני עוד מנסה לחדד את הנקודה של לפני שתי דקות. של? סתם, הדוגמה של בן אדם פצוע, שהוא רוצה שלא יכאב לו, ואז הוא כאילו כועס על זה שהוא רוצה שלא יכאב לו. נכון. הוא סובל מזה. שזה התקדמות של שנות אור, הסבל שלו לא בגלל הכאב, ולא בגלל שהוא רוצה לשנות, אלא בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את הכאב. זאת אומרת, לא רוצה, לא רוצה, זה כאילו, לא רוצה שהוא לא רוצה, זה בעצם כועס על זה שהוא רוצה לשנות. נכון. שזה תביני, זה דבר גדול מאוד להבין את זה בכלל, להבין שזה השורש. שרע לו לא בגלל הכאב, ולא בגלל שהוא רוצה לשנות את הכאב, אלא בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את הכאב. ואני אומר, תלך לנקודת ההתחלה. ואם תלך לנקודת ההתחלה, לדוגמה, למה הדברים קורים, או מה זה אני, מה זה לא אני, מה זה המציאות הזאת, אתה בסופו של דבר תחווה השתוות. אתה מבחינתך רוצה לשנות ולא רוצה לשנות, זה אותו דבר. אין הבדל בין טוב לרע, זה אחד, זה לא משנה בכלל. רוצה לשנות ולא רוצה לשנות, שניהם טובים או גורים באותו מידה. תביני, כי עדיין הקושי של האנשים להבין את זה, כי הם עדיין מנסים להבין את זה במושגים של טוב ורע. רגע, אבל זה טוב או רע? כי הם עדיין מנסים להפוך את הרע לטוב. אבל לא מנסה להסביר לך שהרע זה טוב. הרע הוא רע. אין דבר כזה להגיד שהרע זה טוב. הרע הוא לא טוב. אם אתה באמת אומר שהוא טוב, אז בוא נרביץ לך, נבדוק אם באמת אתה חושב שהרע הוא טוב. הרע הוא לא טוב. בן אדם נגיד קורא לו משהו רע, ואז אומר לו, טוב, גם זה טוב. אם זה באמת טוב, אז למה אני צריך להיזהר מזה בפעם הבאה, אם זה באמת טוב? אם אתה באמת אומר שזה טוב, למה אתה אומר לי לא לעשות את זה עוד פעם? זה אבל טוב, נכון? למה לא לעשות את זה עוד פעם? הרע זה רע, הטוב זה טוב. מי מחליט מה זה טוב ומה זה רע? אתה, לפי הרצון, אם אתה רוצה זה טוב, אם אתה לא רוצה זה רע, זה כל הסיפור כולו. אבל תבין, תסתכל על הדברים במקום אחר. זאת אומרת, גם כאשר טוב לך כי אתה רוצה, וגם כאשר רע לך כי אתה לא רוצה, תכיל את שני הדברים האלה. תחווה את זה מבחוץ, תחווה את זה מהמקום של האלוהים שלא עושה שום דבר. רק, את הבנת? אני חושבת שהבנתי. אני אענה בדוגמה, תגיד לי אם הבנתי.
מתישהו שנפרדתי מחבר, הייתי מאוד עצובה, ממש לא פרידה. שבוע ראשון רק בא לי לבכות, ונורא באסתי לעצמי, שמה, מה, אני אפסיק לתפקד עכשיו, אני אשב לבכה. ואז יום אחד אמרתי, אני אשב כל היום ולבכה. מה תעשי לי? אמרתי לעצמי. זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לשבת ולבכות, ואני לא רוצה להלקות את עצמי על זה שאני רוצה לשבת ולבכות. בדיוק. אז לזה התכוונת? בדיוק. אבל זה אמור לבוא לך באוטומט. זאת אומרת, לא היית צריכה להתאמץ להגיד את זה, כי לא אמור לבוא לך באינסטינקט הטבעי. הלך לבכות, תבכי, כי לא צריכה לשכנע את עצמך שזה בסדר. אבל היה כמו הפצוע, את הכעס הזה של למה אני סובל ולמה לא... נכון, למה נכון, אני נכון. רוצה לא לסבול ולמה ולמה. אבל אני אגלה לך סוד, שאם באמת היית מכילה את עצמך כאשר את בוכה, אז ממילא גם לא היית בוכה. אם כל כך היית מקבלת את עצמך, גם למרות שאת לא בסדר, הרי מה היה? היה פה הלקאה עצמית, למה אני בוכה, למה אני לא בסדר שאני בוכה, למה אני לא מתמודדת? אז אמרת, לא, אני צריכה לקבל את עצמי. אבל אם היית אוהבת את עצמך מספיק, למרות שאת בוכה, ממילא לא היית בוכה. כי למה בכית? כי הרגש שלקחו לך משהו טוב מהחיים. היה לי כל כך טוב, איפה זה נעלם? אבל אם היית כל כך אוהבת את עצמך בכל מצב, אז ממילא לא היית בוכה שזה נעלם. לא היית חווה את הרע. כי זה כאילו לא משנה אם הוא בלי. כאילו זה כמו נגיד לגבי חרדה. אם לא תהיה בחרדה, מכך שאתה בחרדה, אז ממילא לא תהיה בחרדה. עוד פעם, יש פה שני דברים. אם אתה בחרדה, בעיקרון אתה אמור להיות מרוצה מזה שאתה בחרדה. ואם תביא את עצמך למצב כל כך פנימי, שאתה מרוצה מכך גם שאתה בחרדה, שאפילו חרדה זה טוב לך, גם החרדה שלך תיעלם. כאילו, אפילו בחיצוניות אתה כבר לא תהיה בחרדה. אם אתה מסוגל, איך זה עובד חרדה? בן אדם בא עם חרדה. למה יש לך חרדה? כי אני מפחד שמשהו מסוים יקרה. אז מה הפתרון הכי קל? אז אומרים לו, טוב, אז תבין שגם אם זה יקרה זה טוב, נניח, בסדר? ואז לא תהיה בחרדה. אבל אם אנחנו נחדד את זה יותר, אתה צריך להבין שגם, ממה בן אדם עכשיו הולך לפסיכולוג, הוא אומר לפסיכולוג, דוקטור, אני בחרדה. פסיכולוג אומר לו, תעשה את זה ואת זה ותצא מהחרדה. למה בעצם הוא הכניס אותו לחרדה? למה כשנותנים לך פתרון נגד חרדה, בעצם מכניסים אותך לחרדה? כי אתה בחרדה, שלא תהיה בחרדה. כשאתה בא לפסיכולוג ואומר לו, אני בחרדה, הוא אומר לך, טוב, בוא אני אזור לך מהחרדה, בוא נוציא אותך, הוא בעצם אדם, הפסיכולוג הוא אדם חרדתי, הוא באמת חרד מכך שאתה בחרדה, הוא מנסה להציל אותך מכך שאתה בחרדה. לא נכון? לא חשבתי על זה. מה זה חרדה? חרדה, ברור שלא חשבת על זה, אחרת לא הולכים לפסיכולוג. תסתכלי. הפסיכולוג הוא חרדתי. ברור, הפסיכולוג בחרדה מכך שאתה בחרדה, אז הוא אומר לך, לך תיקח כדורים. הוא בחרדה, אומר מה, הוא בחרדה מאוד דבר, הוא גם לא יודע מה להגיד לו. לא יודע מה להגיד לו, אז הוא אומר לו, טוב, לך תיקח כדורים. ואז בגלל שהוא מתבייש, שלא נעים לו שלא מה להגיד, הוא אומר, תדע לך שגם אין פתרון, רק כדורים יעזור לך. יש גם כאלה שאומרים, תקשיב, גם לא יעזור, כי הוא לא יודע מה להגיד, אז הוא מפחד, אז הוא אומר, טוב, אז רק כדורים עוזר, כי ככה זה ב-DNA או איזה בלב. אז אם הפסיכולוג לא היה חרדתי, מה הוא היה? קודם כל הוא היה רגוע. אמרו לרגוע, לא נכנס לחרדה. לא, תסתכלי, השאלה היא, זה מה רמת התודעה של האדם ששואל. השאלה היא זה מה רמת התודעה של האדם ששואל. אבל תסתכלי, נגיד שבן אדם בא אליי ושואל מה לעשות עם חרדה. אז קודם כל, השיטות הקלאסיות לטפל בחרדה, זה פשוט תחשוב על משהו אחר ולא תהיה בחרדה. ומה אתה חרד? שיקרה ככה? טוב, תחשוב על משהו אחר. תאמין שזה... תשקר את עצמך בשקר כלשהו. שקר, תשקר את עצמך איכשהו ותנסה לצאת מזה. אתה מפחד שיקרה לך משהו? טוב, תשקר שאתה לא מפחד ו... אוקיי, זה, אבל זה לא עובד, כי בפועל מה לעשות שהמחשבה הזאת כן קיימת? מחשבות תורדניות אתה לא יכול לברוח מהן, כי הן קיימות, מה אתה יכול לעשות? נגיד חצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה, אומרים לך תסתכל על המלאה, אבל גם יש ריקה, מה אני יכול לעשות? אין מה לעשות. למרות שתביני, לא משנה איפה תברח, אתה לא יכול לברוח מעצמך. עצם זה שאתה קיים, זה סיבת הסבל. איך אתה יכול לברוח מזה? איפה תברח? אתה לא יכול לברוח מכך שאתה קיים. עכשיו, אז מה עושים בשלב הראשון? בשלב הראשון אומרים לבן אדם, תקשיב, אתה רוצה לצאת מחרדה, אוקיי, מה אתה מפחד? אתה מפחד שלא יקרה ככה וככה? המחשבה תורדנית, אתה יש לך מחשבה תורדנית שלא יקרה ככה וככה? תנסה להבין את המציאות בצורה כזאת, שגם אם זה יקרה לך זה טוב. ואם אתה תגיע להשתוות, שגם אם יקרה לך את הדבר הגרוע ביותר, גם הוא טוב, ממילא לא תהיה, ממילא תיעלם לך החרדה. זה קודם כל בשלב הראשון. זה בעצם ללכת צעדים, אוקיי, נגיד בזה יקרה, אז מה זה, אז בוא נראה שזה לא כזה נורא. אז לא שזה לא נורא, אתה צריך להגיע למצב שאתה אפילו תאהב את זה, בסדר, נקצין. כך אתה תדמיין את הדבר הכי רע, תחשוב אם תצליח להבין שהוא טוב, ומלא לא יהיה לך יותר חרדות. אבל למה גם זה עצמו חרדה? כי אז אתה אומר, טוב, ומה יקרה אם חס וחלילה אני כן אחשוב שיש טוב ורע, אז אני אהיה בחרדה.
אומרת, אם אני אומר למישהו, אל תגיד שיש טוב ורע, גם זה רע. לשכנע מישהו לא להבדיל בין טוב לרע, גם זה רע. למה? כי אני בעצם אומר לו שאם הוא מבדיל בין טוב לרע, זה רע. אז מה התשובה? אז צריך ללכת עוד צעד אחד אחורה, שגם להבדיל בין טוב לרע זה טוב. זאת אומרת, גם להיות בחרדה זה טוב. לא שזה מלט ברירה. אתה אמור, תחשוב על חרדה, תחשוב על ההפך של החרדה, תחשוב על הדבר הכי טוב בעולם, עכשיו תהנה מהחרדה כמו שאתה נהנה מהדבר הכי טוב בעולם. עכשיו, הרעיון הוא שאם אתה תצליח, עכשיו, איך אתה יכול ליהנות מחרדה כמו שאתה נהנה מהדבר הכי טוב בעולם? בדיוק כמו שדיברנו על הכאב. חרדה זה כאב. כאב, והוא כואב הרבה יותר מאשר פיזי. לכן, כשאמרתי לך, נגיד לגבי, נגיד, קהילת שליט, בינינו, בתכלס, הסבל הוא לא פיזי, אף פעם. הסבל הוא נפשי. הסבל הוא נפשי, סבל נפשי הרבה יותר קשה מסבל פיזי. תתעלל בבן אדם בצורה חולנית פיזית, כל זמן שיש לו תקווה או שיש לו איזה אידיאל שהוא למענו מוכן לסבול, לא, אין לו בעיה עם זה. בן אדם יכול להיות על הכבשן, אם הוא חושב שהוא עושה את זה למען איזה אידיאל כלשהו, האהבה שלו לאידיאל יותר חזקה מעוצמת הכאב, אוקיי? כאילו, למרות שתסרוק את בשרו במסרקות של ברזל, אבל ההבנה שהוא עושה את זה למען מטרה נעלה, היא ממלאת אותו עד כדי כך שהכאב מצטמצם אצלו. אז הבעיה האמיתית היא כאשר אין לך את האידיאל ואתה סובל. זאת הבעיה. זאת אומרת, הכאב הנפשי שאין לך בשביל מה, זה הסבל הרציני. לכן אמרתי שבגן עדן הרבה יותר גרוע, כי כשאתה בגן עדן, אתה אומר, טוב, אולי בגן עדן יהיה טוב. כשאתה בגן עדן, אין לך כאילו לאיפה להתקדם. בכל מקרה, איך הגענו לזה? על חרדות. עכשיו, הרעיון הוא שהסבל הוא בסופו של דבר נפשי. עכשיו, אתה לא סובל מהחרדה. אתה סובל מכך שאתה לא רוצה לחוות חרדה. הסבל הוא לא מהחרדה, הסבל הוא מכך שאתה לא רוצה לחוות חרדה. מה אמרנו קודם על הספק שיש לך? הוא לא מכך, הוא גם מזה וגם מזה. תביני, קודם כל אין גם וגם. בסוף יש סיבה אחת, מזה או מזה, יש אחד. שאתה לא רוצה לחוות חרדה. כשבן אדם הולך ללונה פארק, הוא הולך למתקנים של החרדה, הוא נהנה מהחרדה? כן. כשהוא הולך לסרט אימה, הוא נהנה מהחרדה? כן, למה? כי הוא רוצה. נכון? זאת אומרת, למה הוא לא נהנה? כי הוא לא רוצה. זה מה שאמרתי לך קודם על הנושא של לעבור דירה או לא לדוגמה. הסבל הוא לא מכך שאתה לא יודע אם לעבור או לא. הסבל הוא מכך שאתה לא מצליח להכיל את זה שאתה לא יודע. אני לא רוצה לחוות חרדה, אני לא רוצה לחוות חוסר ידיעה. ומה הפתרון? הפתרון הוא תרצה לחוות חרדה כמו שאתה רוצה לחוות את ההפך של החרדה, נגיד שלמות, ודאות. ואיך אני יכול להגיע לכזה מצב? על ידי שאני מגיע להשתוות של האין רצון. אם אין לי רצון, אז אם אין לי רצון, במילה אני לא יכול לסבול מחרדה. דרך אגב, מתי אין רצון? כשאין בחירה. אם בן אדם היה חווה שאין לו בחירה, לא היה לו רצון. אתה לא יכול לרצות כשאין לך בחירה. קודם כל, עזבי אותי עם המדקת, השאלה מה האמת? מאוד מדקת, קטסטרופלי. קודם כל, השאלה, קודם כל זה לא רע כל כך, שתביני. לתשומת ליבך, הדבר הכי רע בעולם, במקרה הוא גם הכי טוב. כי הכי טוב והכי רע באים אותו נקודה. זאת אומרת, שאם תעשי יותר, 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 תגיעי למקום של הכי טוב. ככה שתהי רגועה שביום שתהי מדוכדכת בשלמות, תרגישי הכי טוב בעולם. בסדר, זה קודם כל תירגעי, אל תפחדי מהרע. עכשיו השאלה היא ברמת העיקרון, האם מה שאמרתי זה נכון או לא? קודם כל אמרתי משהו בסיסי, אם בן אדם היה חווה שאין לו בחירה, לא היה לו רצון. מתי אתה רוצה? כשאתה חושב שאתה יכול לשנות. אבל אם בא לך לעשות משהו... אז תעשה. אז מה השאלה? בא לי והרצון זה לא אותו דבר? אני לא התכוונתי להגיד שהוא לא יחווה רצון. זה לא יהיה רצון אישי שלו, זה לא יהיה פרסונלי. נניח שאלוהים מסתכל על העולם, הוא לא אומר אני עשיתי את זה. למה הוא מתכחש? למה הוא לא אומר אני עשיתי? אומרים למה אלוהים עשה את השואה? הוא לא עשה, מה אתה רוצה? הוא לא עושה כלום. יש כאלה שאומרים, הוא עושה את הכל, הוא עשה גם את השואה. איפה הוא היה בשואה? הוא עשה אותה. עכשיו, שני הצדדים נכונים, אוקיי, כי מי עשה? בסופו של דבר הוא עשה. ומצד שני אפשר להגיד שאלוהים לא עושה שום דבר אף פעם. כי כשהוא שואל את עצמו, אבל למה רציתי? הוא לא יכול לתת לעצמו תשובה למה הוא רצה, כי הרצון שלו נוצר מעצמו במרכאות. זאת אומרת, מבחינתו של אלוהים הוא בכלל לא רצה, הוא בכלל לא בחר את זה, מה אתה רוצה ממני? כאילו, מה, אני לא רציתי, בשום שלב לא רציתי. כל העניין של התכלית גם היא שטות אחת גדולה, אם אתה אומר, אם אתם בכיוון הזה, כי
לשאול למה זה להניח שיש סיבה. מעט שצריך להגיע אליו כל זה. שמישהו תכנן את זה כדי להגיע למקום X. אז אומרים, טוב, בוא נבדוק האם יש תכנון, האם יש רצון. אז יש רצון, טוב, בריאה מידל מתכנן, נניח, ניתן להם את הקרדיט מידל מתכנן. גם יחליט שזה מסודר, אולי זה מבולגן ולבלגן הזה קראת הסדר. זה גם שאלה, נכון, יש הרבה שאלות. אבל השאלה היא, זה מאיפה נוצר הרצון הראשון? מה יצר את התכלית? נגיד שיש תכלית למציאות, ומה התכלית שלשמה קיימת תכלית? מאיזה סיבה בכלל נוצרה תכלית? נניח שיש תכלית, ולמה בכלל התכלית עצמה נוצרה? הרי מישהו היה צריך להחליט שיש תכלית. התכלית של לעשות טוב, ועכשיו בשביל זה נברא עולם. אבל מראש למה מלכתחילה בכלל החליטו לעשות טוב? אמרת לכן, אין לזה, אתה לא יכול להגיד שיש תכלית. אבל אף על פי כן, יש דבר, כן יש במציאות שלנו תכליתיות וחוסר תכליתיות. תראה, אני חייב לתת לך נקודה. אם בן אדם היה מבין שלשום דבר אין סיבה, אבל במוחלטות, הוא היה מבין שלכל דבר יש סיבה. כי אז זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. אם לשום דבר אין סיבה, אז כל דבר הוא שיא הסיבה. אתן לך דוגמה, נגיד שאני עושה פעולה. למה אתה עושה את הפעולה? בשביל התוצאה. זאת אומרת, יש סיבה למה אני עושה את הפעולה, בשביל התוצאה. אוקיי? אבל זה אומר שמה שאני עושה זה לא מספיק טוב, לא מספיק חזק. למה? כי אני עושה אותו בשביל משהו אחר. זאת אומרת, אין לו זכות קיום בפני עצמו. הוא נעשה בשביל סיבה. אבל אם הייתי אומר שהסיבה היא לא משנה בשום צורה, ממילא זה אומר שלמה אני עושה את מה שאני עושה, כדי לעשות את מה שאני עושה. זאת אומרת, עשיית הדבר היא הסיבה שלו. זאת אומרת, אם תגיע למצב שבו לשום דבר אין סיבה, ממילא זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. ואז זה חוויה אחרת לגמרי. כי אז אתה חווה את השלמות בכל דבר. מה זה רע? רע זה כאשר האדם מנסה להגיע לאיזה מקום אחר. הוא אומר, מחר יהיה יותר טוב, אני רוצה להגיע לאיזה נקודה אחרת. הוא חושב ששם יהיה יותר טוב. כמו שבאנו קודם בדוגמה, הוא חושב שאם הוא יהיה בריא, יהיה לו יותר טוב. אבל אם הוא היה מבין שגם אם הוא יהיה בריא, זה רע באותו מידה, שזה באנלוגיה לגם התכלית היא חסרה תכלית, נכון? זה אותו דבר. כאילו, גם לתכלית, גם היא אין לתכלית. מה יצא לך מדי שתהיה בריא? כלום, אז זה כבר לא משנה. אז ממילא זה טוב לך הכל תמיד, כי הרצון שלך מתבטל, כי מה זה מהותו של רצון? רצון פירושו הרצון להשיג תכלית, אתה מנסה להגיע לנקודה כלשהי. זה בעצם המהות של הרצון. אם היית חווה שאין תכלית לשום דבר, לא היית רוצה שום דבר. ואז השאלה נשאלת, טוב, איך אני חווה את זה? מאוד פשוט, על ידי ששאל את עצמך מה התכלית. ואם תחקור ותנבור מה התכלית, תגלה שתכלית, יש תכלית ואין תכלית זה אחד, ואז ממילא אתה תמיד תחווה את התכלית. זה לא שלא תחווה תכלית, אתה תחווה את השיא השלמות. אני אתן לך דוגמה, תחשוב שאתה כל החיים מצפה לאיזה משהו, ואז המשהו זה קורה לך. היית מאושר בצורה חולנית, נכון? עכשיו תחשוב שאתה אלוהים, ואתה מתכנן שיקרה איזה משהו, ואתה עושה אין סוף פעולות כדי שהדבר הזה יקרה והוא קורה. כמה אתה מאושר? אין סוף. עכשיו את החוויה הזאת אתה אמור לחוות בכל רגע. זאת אומרת, אתה יודע מה התכלית שכאילו... נגיד שבן אדם קורא לו משהו והוא שואל למה זה קורה לי, זה לא למה זה קורה לי, זה הפוך. כשבן אדם שואל למה זה קורה לי, הוא כאילו יוצא מנקודת הנחה שזה קורה בשביל משהו אחר. זה הפוך. כל מה שקרה עד היום היה בשביל שזה יקרה לך. כל מה שקרה היה הווה ויהיה. כל מה שקרה עד עכשיו, כל מה שהיה הווה ויהיה, זה בשביל מה שקורה לך עכשיו. אמרת, זה בכלל הפוך. זה נקרא לחוות את השלמות בכל דבר. ששיא השלמות, שיא התכלית הוא כרגע. שאלות. זה כמו בעצם שהעולם נברא מחדש בכל רגע, נכון? כאילו בשביל עצמו, בשביל... זה המהות של המושג סיבת הסיבות, הוא הסיבה של עצמו. אתה בגלל שאתה אמרת שהתעסקת בזה, בוא נראה לך משהו נחמד. יש בעיקרון שתי אפשרויות. או שיש סיבה ראשונה, או שאין סיבה ראשונה. או שיש לפניה עוד סיבה. או שיש סיבה ראשונה או שאין. אם אנחנו אומרים שאין סיבה ראשונה, הכוונה שלכל מסובב יש עוד מסובב, עוד מסובב עד אין סוף. נכון? עכשיו למה שני הדברים הם אותו דבר? לכאורה יש פה שאלה גדולה, אני אשאל לך שאלה, תגיד לי.
מי ברא את אלוהים? אז שהוא תמיד היה קם, או שמישהו ברא אותו עד אינסוף? שאלה זה אותו דבר בכלל. כי אם נגיד, בוא נלך על הקונספט של סיבה ותוצאה. אם נגיד שלכל סיבה יש סיבה, יש סיבה עד אינסוף, במילה, מצד אמת אין שום סיבה לשום דבר. כי אין שום נקודת עוגן, אין לך עוגן של סיבה. כי מה המשמעות של סיבה? שאתה אומר, זה למען תכלית. אבל אם לכל דבר יש סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה עד אינסוף, אז זה אף פעם לא נגמר, אז זה כבר לא משנה. כי כבר מי החליט שהסיבה הזאת יותר טובה מהסיבה הזאת? זה כבר לא... כלומר, אם נגיד שיש סיבה וסיבה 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 עד אינסוף, זה כאילו אין סיבה, זה כאילו... בוא נשאל אחרת, אני אתן לך עוד כיוון. נגיד שנאמר שיש סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה עד אינסוף, נשאל, ומה הסיבה של התהליך כולו של הסיבה, סיבה, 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 סיבה? נגיד, טוב, ולזה עצמו אין סיבה, לדוגמה. תבין? עכשיו, אם אנחנו נאמר שיש סיבה ראשונה, אז נשאל, ומה הסיבה שלה? מה קדם לה? אין סיבה. גם אם נגיד שיש סיבה עד אינסוף, זה בעצם אומר שאין משמעות לסיבות. וגם אם נגיד שיש סיבה ראשונה, זה אומר שמה שקדם לזה היה אין סיבה, אז גם כן הגעת לאין סיבה. אבל מצד האמת, זה לא שאין סיבה. מצד האמת זה אין סיבה ויש סיבה, זה אותו דבר. עכשיו אני אתן לך משהו מאוד מעניין. מה שקורה זה ש... נגיד אומרים, העולם נברא יש מאין. העין קדם ליש. העין מהווה את היש. אלוהים הוא אין סוף. והוא צמצם את עצמו ועשה את העולם. אבל זה לא נכון. מה זאת אומרת זה לא נכון? זה נכון, אבל באופן חלקי, כי אפשר גם להפוך את הכל. כי האין סוף הוא מוגבל. למה האין סוף מוגבל? כי מה הוא? במה הוא מוגבל? שאין לו סוף. שהוא, הוא לא יכול להיות סוף. הוא מוגבל, הוא ישות מוגבלת. תבין? עכשיו, כאשר אנחנו אומרים, נגיד שיש נברא מאין, הכל נוצר מאין. אבל מה יצרת עין? כאילו, אתה יכול להגיד, הרי גם העין הוא לא מחויב המציאות. יש הרבה אנשים שמגיעים לעין, אומרים, טוב, היש הוא אפשרי המציאות, והעין הוא מחויב המציאות. אבל איך מעלימים כלום? כאילו, למה? קוראים, אוקיי, את היש אפשר להעלים, אפשר להפוך אותו לכלום. אבל את הכלום אי אפשר להפוך, אי אפשר להעלים כלום, נכון? מסקנה, כלום מחויב המציאות. אבל למה זה לא נכון? כי איך אפשר להעלים כלום? אם יש. גם את הכלום אפשר להעלים, גם הכלום הוא לא מחויב המציאות, גם העין הוא לא מחויב המציאות. גם את אלוהים אפשר להעלים. איך מעלימים את אלוהים? הנה, היד שלי מעלימה את אלוהים. אם יש יד, זה אומר שבישות של היד אין אלוהים. כאילו, לשים את זה בכיוון ההפוך. כל מה שבאתי להגיד שכל זמן שיש לך שניים, שיש לך יש ואין, יש לך אין סוף וסוף, יש גבול. אומרת, יש מציאות שיש בתוכה יש ואין. שיש בתוכה אלוהים ועולם. שניהם מוגבלים. אלוהים הוא לא העולם, העולם הוא לא אלוהים. הבנת? ומה שזה אומר בעצם, לכן לומר, נגיד שהיש הוא לא קדמון, אבל העין הוא קדמון. זה לא נכון, כי גם העין הוא לא מחויב המציאות. דרך אגב, אפשר לעשות הפוך. אפשר בכלל להגיד שלא אלוהים ברא את העולם, אלא העולם בכלל בורא את אלוהים. אפשר להגיד, אוקיי, היש הוא קדמון, והיש מרחיב את עצמו כדי להיות אינסופי. או היש מעלים את עצמו כדי להיות עין, לדוגמה. את הדברים האלה אפשר להפוך משני צדדים, איך שרוצים אפשר להפוך את זה. כאילו, אפשר להפוך את זה איך שרוצים. אם אלוהים נגדיר אותו כהכי פשוט, אפשר להגיד שהדברים המורכבים הופכים להיות ישות פשוטה. כל מה שאני בא להגיד שיש מציאות שיש בה שני צדדים. אלוהים הוא אחד מהצדדים של המטבע. וההבנה שאלוהים הוא אחד מהצדדים של המטבע, היא בעצם התשובה לכל השאלות. למה? כי אז אתה מבין שהיש והאין הם אחד. שהמחויב המציאות והאפשרי המציאות הוא אחד. כי להגיד, לדוגמה, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, מה קדם ליש סיבה, האין סיבה. לדוגמה, אין סיבה. זה מה שקדם ליש סיבה. אבל זה לא נכון. כי נשאל, ומה הסיבה שאין סיבה? כי גם האין סיבה הוא לא מחויב המציאות. עדיין אפשר להסתכל, נגיד שאנחנו אומרים אין סיבה, ואחריו יש סיבה, נגיד לדוגמה, יש סיבה ראשונה שהיא מסובבת את הכל, ולפניה אין סיבה. אוקיי, עכשיו נסתכל על זה כתהליך, ונשאל, מה הסיבה שאין סיבה, קדם ליש סיבה? למה לא הפוך? אולי נגיד יכול להיות יש סיבה, ואז זה ייעלם, ופתאום מתחיל להיות אין סיבה. בכל מקרה, ברגע שיש לך אין סיבה, יכול להיות יש סיבה. ברגע שאמרת שהאין סיבה, קדם ליש סיבה, זה אומר שיכול להיות הפוך. שהיש סיבה, יקדם לאין סיבה. כן, אבל זה משחקים של השכל, שהוא באיזשהו מקום מוגבל גם. מי אמר לך שהוא מוגבל?
אני לא יודע מי אמר שהוא מוגבל, כאילו... אם אתה לא יודע, אז למה אתה אומר? בגלל המקומות האלה שאנחנו מגיעים... הוא לא מוגבל, זאת התשובה בעצם, הסמרתי לך בהתחלה, זה התשובה, השאלה היא התשובה. זאת בעצם התשובה. ההבנה ששני הדברים, ההבנה שאפשר להוכיח שאלוהים ברא את העולם, אפשר להוכיח שהעולם ברא את אלוהים, ההבנה שאפשר להוכיח שיש סיבה, אפשר להוכיח שאין סיבה, וההבנה שאפשר להוכיח שם חיה, אפשר להוכיח שם חיה, זאת התשובה. זאת בדיוק התשובה. ההבנה שאפשר להוכיח שזה יד ולא כלום, וההבנה שאפשר להוכיח שזה כלום, זאת בעצם התשובה. השאלה האם זה כלום או יש, האם אני קיים כן או לא, אפשר להוכיח שאתה קיים, אפשר להוכיח שאתה לא קיים, במוחלטות. אפשר להוכיח מוחלט שאתה לא קיים, ולהוכיח מוחלט שאתה קיים. אז מה התשובה? אז אני קיים או לא קיים? זאת בעצם התשובה. התשובה היא שקיים ולא קיים, זה דבר אחד. זאת התשובה, זה לא שאלה בכלל, זה תשובה. בן אדם תקלוט את גודל הפרדוקס, בן אדם שואל שאלה, והוא בטוח שלשאלה הזאת אין תשובה. כאילו, כי אתה מבין, נגיד שהוא שואל את עצמו, אני קיים או לא קיים, אז הוא אומר, אוקיי, אולי יש לזה תשובה. אבל אז הוא מגיע למסקנה שרגע, אפשר להוכיח שאני קיים, אפשר להוכיח שאני לא קיים. לכאורה, אין, לא יכול להיות לזה תשובה. שואל את השאלה, הוא מצא את השאלה הכי גדולה בעולם. אבל זה לא שאלה, זה בכלל תשובה. השאלה הכי גדולה בעולם היא בכלל התשובה. כל השאלות האלה, כל ההתפלפלות הזאת, יש סיבה, אין סיבה, בוא נוכיח שיש, בוא נוכיח שאין, בוא נוכיח שזה טוב, בוא נוכיח שזה רע. אתה מבין? זה בעצם התשובה בכלל. זה ההבנה שאפשר מכל דבר להסתכל עליו מכל הצדדים, היא התשובה. היא התשובה שזה אחד בכלל. ואם אתה תבין שזה אחד, ממילא תעלה לך השאלה, ואז אתה תהנה מהחיים. משהו. כאילו בעצם מהבנת הסיסטם, אם אתה רואה שבעצם הכל זה אחד, אז בעצם אתה לא שואל שאלה, אין לך מה לשאול. אתה מבין ש... אוקיי. עכשיו, הדבר הזה נכון גם ברמה הפרקטית יותר, ברמה היומיומית. זאת אומרת, כל מה שאמרתי עכשיו על השורש נכון לגבי כל התהליכים. זאת אומרת, מה אמרתי? אמרתי שהבנת השאלה היא התשובה. עכשיו, איפה זה נכון לגבי סתם תהליך פשוט? נגיד בן אדם ביום יום מתלבט באיזו התלבטות. ואז הוא אומר, טוב, מה לעשות? אז אמר אותו, בוא ננסה להבין את השאלה שלך. למה אתה רוצה ככה? למה אתה רוצה ככה? מה מהות הספק? ואז אם הוא מבין את השאלה מרגע, אבל זה לא משנה בכלל, זה אחד. אבל בכל זאת הוא עושה משהו בסופו של דבר. בכל זאת אלוהים בסוף ברא את העולם, גם בלי סיבה. זה לא משנה מה אתה עושה. אתה עושה. אתה עושה. אתה עושה מה שבא לך, אבל תכל'ס זה לא משנה מה שאתה עושה. אתה מבין שגם זה וגם זה, בסופו של דבר, זה לא ישנה שום דבר. תבין, אין שום אפשרות לתת תשובה שכלית לשאלה למה אלוהים ברא את העולם. כי כל סיבה שתיתן, נשאל אותך, ומה הסיבה של... מה הסיבה שלשמה קיימת התכלית הזאת? ואף על פי כן הוא ברא, לצורך האנלוגיה. זאת אומרת, מצד אחד מוכרח שיש סיבה, מצד שני מוכרח שאין סיבה. מה לעשות? מצד אחד מוכרח שהוא רצה, כי עובדה שהוא עשה, מצד שני מוכרח שהוא לא רצה, כי מי הכריח אותו לברוא את הרצון? שני הדברים נכונים. זאת אומרת, שאם אני חווה איזשהו תהליך רצון לעזוב את הדירה שאני גר בה עכשיו, ומצד שני חווה שטוב לי שם, באיזשהו מובן. הסבל הוא מזה שאני חושב שצריכה להיות לי תשובה ברורה. יפה. נכון. סבל. מכך שאתה חושב שזה רע שאתה אין לך תשובה. ההתלבטות שלך, כל דבר בעולם יש לו שורש. השורש של ההתלבטות שלך אם לעשות פעולה או לא, ושאתה לא מסוגל להגיע להחלטה, זה בדיוק, השורש שלו זה ההתלבטות של אלוהים, ההתלבטות הראשונה. האם לברוא את העולם כן או לא, גם הוא לא מסוגל להגיע להחלטה, כי שניהם טובים באותו מידה, או שניהם רעים באותו מידה, או שניהם לא משנים באותו מידה. ובכל זאת בסוף הוא החליט לברוא, או אפשר להגיד שבכל זאת מבחינתו הוא לא בורא, נגיד, אתה מבין? כשמישהו שואל אותי למה אני עושה איזה פעולה, התשובה האמיתית זה לשאול אותו למה אתה שואל את השאלה. אם תצליח להסביר לי למה אתה שואל את השאלה, אני אסביר לך למה אני עושה את הפעולה. למה אתה צוחק, תסביר.
כאילו ברור למה אתה צוחק, אבל תסביר. אז למה אתה עושה? תסביר לי למה אתה שואל, אני אסביר לך למה אני עושה. כדי להסביר למה אתה עושה... ברגע שאני הגיע לשאלה למה אני שואל, זה לא יעניין אותי למה אתה עושה. כאילו זה ההבנה הבסיסית, השורשית של דבר, של שאלה אחת... היא התשובה להכל. כן, באיזשהו אופן. נכון, כי כדי למצוא תשובה לשאלה אחת, בשלמות אתה חייב להבין את הכל בשלמות. אם הבנת את הכל בשלמות, אין לך שום שאלה, אבל יש פה עניין אחר. ברגע ששואל, בן אדם נגיד אומר, טוב, ולמה אתה עושה? ולמה אתה שואל? כי אני רוצה, אוקיי, ולמה אתה רוצה? כי אלוהים רוצה שאני ארצה. ונניח כבר נקצר את הדרך, כי המציאות רוצה. ולמה המציאות רוצה? כי אלוהים רוצה. ולמה אלוהים רוצה? לא יודע. אז למה אתה שואל את השאלה? אין לי מושג, גם לי אין מושג. נשאל את אלוהים עצמו, למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה? הוא לא יכול לתת לך תשובה, לא רק כי אני רוצה, ולמה יש לך בכלל רצון? אתה מבין? כי כדי לדעת למה אתה עושה את מה שאתה עושה, אתה בעצם צריך לגלות מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות. ואם תנסה להבין מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות, אתה בעצם תגיע לדד אנד שבו יש סיבה ואין סיבה זה אחד. ואז אם אתה תסתכל בעין שלך, בעין אתה תראה שיש סיבה ואין סיבה זה אחד, שכל הסיבות, מה שנדמה לך סיבה זה לא באמת רציני, אז המילה, מה אתה שואל אותה למה הוא עושה? מה אתה רוצה ממנו? מה, הוא החליט, הוא רצה, הוא בחר, מה? שאתה שואל מה הסיבה, כאילו שיש סיבה, מה זה סיבה? תעלה נושא. נושא? אתה רצית לשאול שאלה לגבי הנושא של ריכוז משהו. מיקוד. מיקוד, תסביר את השאלה, דבר. שאני בעצם, יש לי יותר מיני נושאים בראש. ביום שאני רוצה... לפני שאתה שואל את השאלה, בוא ניתן לך את התשובה. מה התשובה? האמיתית. שיש לי יותר מיני נושאים. בלי לקמבן. זה לא משנה. התשובה האמיתית שזה לא משנה. מצד האמת זה לא משנה. כן. כי אם אתה רוצה שאני אמלל אותך, אני אגיד לך כן, זה משנה, בוא ניתן לך פתרון. קודם כל תבין שזה שניים טובים באותו מידה. לא אוקיי, זה מוחלט. אם באמת היית אומר אוקיי, לא היית ממשיך את השאלה. עכשיו, לא, אני מדבר ברצינות. אתה אמור להבין שגם לא... מה? גם עכשיו אני לא מוכן לזה. בסדר, אתה אמור לחוות שהכל טוב מוחלט. מוחלט זה מוחלט. בלי תנאים, בלי אולי, בלי זה. הכל מוחלט טוב, מוחלט. גם אם תעשה את כל הטעויות האפשריות, זה טוב באותו מידה. וגם אם זה טעות, מה שאני אומר עכשיו, גם זה טוב. וגם אם אתה טועה במה שאתה מבין אותי, גם זה טוב. וגם אם זה גרוע מאוד, גם זה טוב. וגם אם זה, גם זה טוב. מה שאתה רוצה, גם זה טוב. וגם אם אני, כאילו, תוסיף מה שאתה רוצה להכניס פנימה. ועכשיו תשאל את השאלה. שיש לי חוסר פוקוס. רגע, ולמה? כי מאחר שהכל טוב, אז זה גם טוב לשאול את השאלה. מאחר שהכל טוב, עכשיו זה גם טוב שלא טוב. עכשיו זה גם טוב לשאול את השאלה. אז מה השאלה? באמת שאני גם שאלתי את השאלה, לשאול את השאלה מהמקום הזה. מאיזה מקום תסביר? שהכל טוב. עוד יותר טוב. לא, אני רוצה רק שזה יהיה ברור, כאילו, אתה יודע. אני לא שואל את השאלה הזאת עם מקום שרק... נכון, נכון, לא, ככה זה צריך להיות. כאילו, אני רק רוצה שזה יהיה ברור. כאילו, עושים את ה... שיהיה ליישר קל שם. עכשיו מה השאלה? השאלה... תן דוגמה ספציפית. אני קם בבוקר. פתאום, כאילו, אני יודע שיש לי עבודה מסוימת שאני צריך לעשות. ויחד עם זה יש דברים אחרים שאני רוצה לעשות, למשל כמו קצת ללמוד לסכם את הדברים שלך, קצת לטפל בכלב שלי, קצת, אתה מבין? ואז כאילו אני לא מצליח לתפוס משהו אחד. בוא נשאל שאלה, אתה חייב לתפוס משהו אחד? לא. אז אין שאלה. לא, אני תדבר בצינות, הבן אדם נגיד אומר, אין לי מושג מה... לא, אבל בא לי לתפוס ואני לא מצליח. למה בא לך לתפוס? כי זה יותר מסודר כזה בחיים. למה אתה צריך מסודר? ילד קטן שמביאים לו צעצועים, הוא משחק לפי סדר מסוים, הוא מסרב מה שבא לו, בא לך לזרוק, תזרוק. לא, אבל יש דברים שאני דוחה ואז אולי זה פוגע באנשים. אתה, יש לך בחירה, אבל תבחר. תראה, אם זה הכרחי, אין שאלה. ואם זה לא הכרחי, אז גם אין שאלה. השאלה היא... מה זה אומר הכרחי? לדוגמה, לאכול נגיד זה הכרחי.
גם אם לא תרצה, אתה תקום יש בתוכה. יש איזה משהו שזה הכרחי, אתה יודע, אם נגיד אני... אתה מחליט מה הכרחי ומה לא הכרחי. נכון או לא נכון? לאכול זה הכרחי? אתה מחליט. איך אני מחליט אם לאכול זה הכרחי? אני נהיה רעב. אם אני לא אוכל, אני אמות. אבל אתה מחליט... אבל עובדה שכשאתה רעב אתה הולך לאכול, נכון? גם אם לא תרצה אינסטינקטיבית, אתה תלך לאכול. כן. זה לא באמת אתה בוחר, זה סימן שזה הכרחי. הבנתי, אז לאכול זה הכרחי. לא, זה לא הכרחי. אתה יודע מה ההוכחה שזה הכרחי? שגם אם נגיד לך שזה לא הכרחי, אתה תעשה את זה, זה סימן שזה הכרחי. עזוב, לא צריך לאכול, מעכשיו תפסיק, תמשיך, זה סימן שזה הכרחי. אז זה הכרחי. אם אתה עושה את זה בכל מקרה, כדי להסביר לך שזה הסימן שזה הכרחי. אוקיי. כאילו, אם אתה... לאכול זה הכרחי? לא, תחליט. אם אתה צריך אותו כדי לאכול, ולאכול זה הכרחי, אז גם לעבוד זה הכרחי. אם לחיות זה הכרחי. למה אני לא מצליח להתרכז בלעבוד? האמת? כי זה לא הכרחי לך מספיק. אם עכשיו היה לך, אם היית מת מרעב, תתרכז. אם היית מת מרעב, ועכשיו היה לך פרוסת לחם, אומר לך, תקשיב, בשביל הפרוסת לחם הזאת, אתה צריך לעשות איזה עבודה? הייתי עושה. תאמין לי שהיית מרוכז. אני לא מרוכז. היית מרוכז צריך, אבל למה? כי זה הכרחי העבודה. זה לא מספיק הכרחי. נכון. זאת האמת. נכון או לא נכון? נכון. אבל מה זה עוזר עכשיו ברעיון שלו? נניח הוא... זה אומר שהוא... או אני עושה משהו שהוא לא היציר של המציאות, כאילו איזה דמיון. לא הבנתי, תסביר את השאלה. נניח, אני עושה משהו שממש בא לי אליו. אני עושה את זה, אין שאלה. כמו שאלוהים ממש רוצה לברוא את העולם. ממש, ממש, הוא נהנה מזה כל כך טוב לו שעושה. אין שאלה. עכשיו... יש לי איזו פנטזיה שאני אעבוד כמה חודשים בתור עורך דין, אני אעשה כסף, ווואלה, אחרי זה יהיה לי טוב כי אני אוכל לבזבז את הכסף ומה שבא לי. ואני אחרי שתחשוב שהוא נגמר. אתה יודע, אבל נניח, לא בוא נתקדם, נניח. אבל לפני זה, נראה לי עכשיו שאני עובד כעורך דין בשביל הכסף שאני ארוויח, שיהיה לי עוד לעוד כמה חודשים. וגם שיהיה לך את הכסף, גם אז יהיה לך, זה לא משנה, אוקיי, אז... אז איפה השאלה? השאלה היא אם כאילו אם הרעיון של לעבוד עכשיו כעורך דין הוא לא הבעייתי מכתחילה במרכאות. שום דבר לא בעיה בפני עצמו. שום רצון הוא לא בעיה בפני עצמו. השאלה היא איך אתה חווה אותו. האם אתה חווה אותו לדוגמה כדבר שנועד לשרת משהו אחר, שאז בעצם אתה חווה אותו כחוסר שלמות, או שאתה חווה אותו כביטוי של השלמות? אני חווה אותו כחוסר שלמות, כמשהו שבא לשרת משהו אחר. זאת התשובה. אם אתה עובד כדי להשיג משהו אחר, אז אתה סובל. אם אתה נהנה ממה שאתה עושה, אז אתה לא סובל. ואם יש רצון לעזוב את זה כבר 2-3, אני לא עושה את זה. אז אתה סובל. נכון. ולמה אתה סובל? כי אתה לא יודע ליהנות מכל דבר. עכשיו ניתן איזה נקודה למחשבה. אנשים אומרים, אם תמצא עבודה שאתה אוהב אותה, אז לא תעבוד יותר, נכון? למה זה לא נכון? נכון או לא נכון? מכירים את המשפט הזה? זה לא תעבוד... אתה רוצה לא לעבוד יותר בחיים? מה? יש משפט שאומר, אתה רוצה לא לעבוד יותר בחיים? יפה, תמצא משהו שאתה אוהב לעשות, כאילו, שאתה יכול להתפרנס ממנו, תעשה אותו ואז יותר לא תעבוד בחיים. כי אם אתה כל כך נהנה ממה שאתה עושה, אז אתה כבר לא, אתה לא חווה עבודה. זה השאלה, זה נכון או לא נכון? לא, קודם כל, בהיגיון, זה נכון. כי אם אתה עושה את מה שאתה אוהב... זה נכון. אם אתה עושה את מה שאתה אוהב... נכון, זה נכון. עכשיו נעשה... נכון? עכשיו למה זה... נגיד לדוגמה, בן אדם אומר, אני לא עובד, אני נהנה מהעבודה, אני עוזר לאחרים, אני נהנה, יש לי סיפוק. למה זה לא נכון? מצד שני, אתה חווה כאילו, מה זאת אומרת? אני למשל עושה את מה שאני אוהב. אני לא חווה את זה שאני עובד. אוקיי, לכאורה, אז אתה לא עובד. אבל מצד שני, אני כן עובד. אבל למה? בוא נגיד ניקח מישהו שהוא אומר, אני עושה, אני לא עובד, אני קם בבוקר ליהנות. כי אתה אוהב את זה, ואתה גם חווה את הלא אוהב. נכון, אבל למה? אני אסביר את המהות של העניין. אתה מבין את העניין? לא, אני לא הבנתי למה זה... למה זה? עדיין... קודם כל הבנת למה זה טוב, כפשוט... אז אני אסביר לך למה זה לא טוב. אני תפקידי להרוס את השמחה. תבין, ואם אתה תבין למה זה לא טוב, אז יהיה לך טוב באמת. זה כל הקטע. בינתיים אתה דוגמה. בינתיים אומר, אני, יש לי סיפוק בחיים, אני עוזר, אתה יודע, בדרך כלל זה גם לעזור לאחרים.
אני עוזר, ואני נהנה לראות שאנשים שמחים, ואני זה ממלא אותי ומרגש אותי, אני בכלל לא מרגיש שאני עובד, ואני עושה משהו שאני אוהב, בלה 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 בלה. אוקיי, עכשיו, מה הסיבה שהוא הולך לעבוד? כדי להשיג את תחושת הטוב שהעבודה נותנת לו. נראה, לו יצויר שאומרו לו, תקשיב, קח בבוקר תשתה כוס מים, תעשה ככה, והדבר הזה ייתן לך את אותו תחושת טוב לכל היום, עדיין אני הולך לעבוד? לא. לא. אבל אם הוא אומר כן, סימן ש... חכה, רגע, למה כן? כי זה... לא, בוא נחשוב. העבודה נותנת לך... אוקיי, למה אתה אוהב את העבודה? כי. יש כי? יש כי, נכון? סיבה. אם ניתן לך את כל הכי הזה בלחיצת כפתור, אתה עדיין תעבוד? לא. כי אם התכלית זה הכי... אולי כן, ברור ש... אם עדיין... העבודה נותנת לך סיפוק, בלה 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 בלה. אוקיי, עכשיו ניתן לך את הכל בלי לעבוד. אתה עדיין תלך לעבוד. ברור, אני יודע, עשה משהו, לא? לא יודע, לא, אנחנו מדברים על העיקרון. בוא נדבר, נגיד, על העבודה הספציפית הזו. בן אדם עובד באיזה עבודה. אומרים לו, למה אתה עובד בזה? למה טוב לך כל כך? כי העבודה נותנת לי ריגושים... הכי כבר מתחילה להיות בעיה. זאת אומרת, כי אתה לא עושה בשביל העבודה, אתה עושה בשביל הכי. נכון. זאת אומרת, אתה לא נהנה מהעבודה. אתה צריך לעבוד יום שלם בשביל להשיג את הכיים שלך. ואם תבין את זה, אז זה יאמלל אותך, כי אתה לא נהנה. אבל אז אתה תחפש להבין את העניין, ואז בסופו של דבר אתה תהנה מעצם העבודה. מה הכוונה ליהנות מעצם העבודה? שאתה תעשה את הדברים כדי לעשות את הדברים. כמו שאלוהים עושה כרגע את מה שהוא עושה, כדי לעשות כרגע את מה שהוא עושה. אם הוא היה רוצה את זה בשביל משהו אחר, אז הוא עושה את המשהו אחר. הוא לא צריך לעשות בשביל. הוא יכול ישר לעשות את הדבר. מה, הוא צריך בשביל? הוא לא יכול ישר לעשות את הדבר. אלוהים עושה רק כדי לעשות רע. רע דרכו להרע, הוא עושה רק כדי לעשות לך רע. הוא גם טוב, שעושה טוב. אוקיי, אמרנו שכל דבר נעשה בשביל עצמו, זה הרעיון. אז לגבי השאלה שלך על, על העניין של העורך דין, הבנת את ה... מה הבנת בעצם? אני הבנתי שאם אני רוצה לעשות משהו אחר בשביל לקבל מזה סיפוק, אז זה כבר בעייתי. כי אתה אמור לחוות את צי השלמות ברגע הזה, בלי קשר לשום דבר. איך? מהשתיקה, מההאכלה המוחלטת של הכל. לא תלוי בכלום, אתה אמור לחוות שלמות מוחלטת תמיד בלי קשר לשום דבר. עכשיו אתה, לגבי השאלה על החוסר מיקוד, מה הבנת? אני לא מספיק רוצה לעשות את הדברים שאני עושה. ואוקיי, בוא נשאל שאלה, נשארה לך חוויה, אתה עדיין חווה שאלה? ברגע לא. תראה, כי ברגע שאתה לא מבין את עצמך, אז אתה אומר, רגע, אבל אני רוצה את זה ואני לא עושה את זה. אבל אם אתה כן עם את זה, אתה אומר, אבל כן, אבל לא רוצה את זה מספיק. כן. לדוגמה, נגיד, הפרעות קשב וריכוז. כן, אתה נעשה הפרעות קשב וריכוז של ילדים. יש לו הפרעת קשב וריכוז. לימדתי בבית ספר של כאלה ילדים. כן, עכשיו למי יש הפרעת קשב וריכוז אמיתית? הפסיכולוג שאמר שלילד יש הפרעת קשב וריכוז. הפסיכולוג לא מרוכז. אז אמר, טוב, הילד הזה יש לו הפרעת קשב וריכוז. לא לילד יש הפרעת קשב וריכוז, לך אתה לא מרוכז. אתה לא קולט שאין לו הפרעת קשב וריכוז. אתה עד כדי כך לא מרוכז. למה? אין דבר כזה בן אדם לא מרוכז. כל אחד מרוכז, זה משהו אחר. הוא איך שמתחיל לשיעור, הוא מרוכז בפרפרים שבשמיים. הוא מרוכז, זה משהו אחר, הוא מרוכז בשיעמום המוחלט של השיעור. אין דבר כזה למרוכז. תחליט שהשיעור הזה יהפוך למשחק, תראה בשנייה אחת הילד הזה נהיה מרוכז. כל אחד מרוכז במשהו. עכשיו... אתה יודע כמה אתה רוצה את זה. נכון, אין דבר כזה חוסר יכולת להתרכז. אתה מאוד, יש נגיד את הקטע שבן אומר, אני אף פעם לא מצליח להתמיד בשום דבר. אז במה אתה מתמיד? בלא להתמיד בשום דבר. אתה עקבי בלא להיקשר, נגיד בן אומר, אני לא מצליח להתחייב, נגיד בזוגיות. אתה מתחייב ללא להתחייב. אתה מחויב ללא להתחייב. אין דבר... זה לא טוב, כאילו מה... אני לא יודע אם זה טוב או רע, אני רק אומר על העיקרון שכל דבר יש לו שני צדדים. זה כמו נגיד על הקטע שאתה, אתה לא באמת יש חוות קשב וריכוז, אתה פשוט מרוכז, זה משהו אחר, פשוט זה לא מעניין אותך. כן, אתה מפריע למורה. המורה מפריע לך ליהנות. לא, זה באמת ככה, המורה מפריע לך ליהנות. לוקחים ילד קטן, שהחיים שלו טובים, מאמללים אותו, הוא יושב על כזה. עכשיו בוא נספר לך מה קרה לפני 1,000 שנה. מה זה מעניין אותי? תן לי לשחק בחוץ. והנה, מאמללים אותו, ואז אומרים, למה הוא לא מצליח להתרכז?
ואז נותנים לו כדורים. ואז, כן, ואז הופכים אותה לפסיכי. ואז אם הוא גדל, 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 נהיה פסיכילוג. הבנת? כן, הבנתי. שאלה. שאלה, משהו. אם בכל זאת, מה זה לא, לא בכל זאת? יש לך הזדמנות לשאול כל שאלה שפעם חשבת, גם השאלות, גם השאלות שהתייאשת מלשאול אותן. אותן שאלות שאמרו לך אסור לשאול, אין תשובה, אי אפשר להבין, עכשיו תשאל. אם נניח אני עושה משהו במרכאות שנראה לי רע, okay. ואז אני לא עושה אותו, כי הוא נראה לי רע. אוקיי. אז... אני רק אצטרך משפט. איך אפשר למצוא שאלה? מאוד פשוט. כל אחד צריך להסתכל על עצמו, לראות איפה הוא חווה חוסר שלמות, ולשאול. זה הכל. זאת אומרת, כאילו תעבור על כל החיים, שאתה תגיד, אוקיי, מה אני לא חווה שם שלמות? מה, איפה המקום שאני רוצה לשפר אותו? זאת השאלה. כל מקום של חוסר שלמות זה שאלה בעצם, יש שאלה. אוקיי, אז יש משהו אמרת שהוא רע ואתה לא עושה. אני רוצה לעשות ונראה לי שהוא רע. אוקיי. עכשיו, אם אני בכל זאת עושה אותו, אני מגלה שהוא לא רע, אבל מאיפה מגיע הרעיון הזה שהוא רע? מה, מזה שחינכו אותי בצורה כזאת? מזה ש... אני אסביר לך את מהות השאלה. אתה שואל את אותה שאלה שאני תמיד שואלים אותי, טוב, אז איך הכל נוצר? המהות של השאלה שלך זה למה אני אומר שזה רע? מאיפה בא לי מחשבה שזה רע? אם באמת זה לא רע, אז למה אני אומר שזה רע? נכון? השורש של השאלה זה אם באמת הכל אחד, איך זה שיש שניים? זה השורש של השאלה. אתה מבין את השורש של השאלה? השורש של השאלה זה איך בכלל יש שניים, והשורש של השאלה הזאת זה למה בעצם נהיה שתיים? כאילו לשאול איך זה בעצם למה? מה הסיבה שמאחד נהיה שתיים? והתשובה לשאלה הזאת זה שהכל אחד. זאת אומרת, יש פה שני דברים. קודם כל אתה צריך להבין שזה שאתה חושב שזה רע, תבין, השאלה למה אתה חושב שזה רע היא מקבילה לשאלה למה אלוהים ברא את העולם. כשאלוהים ברא את העולם הוא בעצם חשב שזה רע לא, שלא יהיה עולם. הוא היה לבד, אמר זה רע, בוא נעשה עולם. למה הוא חשב שזה רע? מאיפה בא למחשבה שזה רע? זה בדיוק אותו שאלה, לא שונה. זאת אומרת, השאלה שלך, למה אני חושב שזה רע, היא מקבילה לשאלה למה היה את המפץ הגדול. למה היה את המפץ הגדול? מה עוד, מה גרם לכך שיש שינוי? זה בעצם אותו שאלה, שאלה זהה. אבל קודם כל אתה צריך לדעת שזה שיש רע זה טוב, מהיבט מסוים, כי רק בזכות זה שנדמה לך שיש רע, רק בזכות זה אתה עושה את כל הפעולות, בזכות יש את הדינמיקה של העולם. מה נגיד מניע אותי בחיים? מה שמניע אותי בחיים זה הטיפשות שלי. למה הטיפשות שלי היא זו שמניע אותי בחיים? כי אם הייתי מספיק חכם, אז הייתי חווה שהכל אחד, ואז לא הייתי עושה שום דבר. אבל בזכות זה שאני טיפש לחשוב שיש טוב ורע, בזכות זה אני עושה פעולות. נגיד עכשיו שאלת אותי שאלה, למה אני עונה לך? כי אני טיפש. אם הייתי חושב שהכל אחד, לא הייתי עונה לך, הרי זה טוב שהוא לא יודע, למה אתה עונה לו? אבל בגלל שאני טיפש ואני אומר, לא, זה לא טוב שהוא לא יודע, בוא נענה לו, אז אני עונה לך. זאת אומרת, בזכות הטיפשות והצמצום של השכל, בזכות זה יש לנו אינטראקציה. מה זאת אומרת? אני בעד הטיפשות. עכשיו, השאלה, קודם כל שתבין מה טוב בכך שאתה חושב שיש רע. הטוב, בזכות הטוב והרע אנחנו קיימים. כאילו מחויב שיהיה רע, אם לא יהיה רע, אם יהיה רק טוב, תקלוט, אם יהיה רק טוב או רק רע, לא תהיה אינטראקציה. כי כל הדינמיקה של העולם, כשאתה אומר זה טוב וזה רע. עכשיו, אם היה רק טוב, הכל טוב, לא היית עושה שום פעולה. כי אם הכל טוב, למה לעשות? ואם היה רק רע, גם לא היית עושה שום דבר. כי אם הכל רע, גם כן למה לעשות? ברגע שיש טוב ורע, אז אתה אומר, טוב, אז בוא נעשה את זה ולא נעשה את זה. זאת אומרת, בזכות, תבין שיש דבר טוב בדבר. אפילו שאין לו סיבה, כאילו אין לו סיבה. ועד יש דבר מאוד טוב בכך שאתה חושב שיש רע בלי סיבה. כי בזכות זה יש את כל האינטראקציה. אם היינו צריכים למצוא סיבה לכך שיהיה רע, לא היה רע, ואז ממילא לא הייתה אינטראקציה. דרך אגב, אתה גם יכולת לשאול, אתה הבנת אותי? דרך אגב, אתה גם יכולת לשאול את השאלה הפוך. מה שאלת אותי? שאלת אותי למה אני חושב שזה רע? יכולת לשאול את הפוך, למה אני חושב שזה טוב? אתה אמרת, אני לא עושה משהו כי אני חושב שהוא רע, ואז אני מתבונן, אני מגלה שהוא לא רע. לא, אבל אני בכל זאת עושה אותו.
אבל בתוכי משהו מרגיש, למשל, מה שאמרתי עכשיו, לחסוך סכום גדול של כסף שאני אוכל לנסוע לשנה מחוץ לארץ. אוקיי, ואתה בכל זאת לא עושה אותו. אני עושה אותו, אבל משהו בתוכי... למה אתה לא... כי זה לא אמת, ברור, ברור שאתה לא שלם עם זה, כי זה שקר. אדם משקר את עצמו, אומר, למה אני לא מרגיש שלמות? כי אתה משקר את עצמך. מצד האמת, גם אם אתה תחסוך את הכסף ואתה תהיה שם, אתה תסבול כמו פה, זה לא משנה, גם שם אתה תחשוב על פרויקטים חדשים, לא? פה אתה חושב איך לעשות פרויקטים כדי להרוויח כסף ולנסוע לשם, אז תהיה שם על מה תחשוב. על איך לעשות פרויקטים חדשים כדי לנסוע עוד פעם למקום אחר. אתה מכיר מישהו שסיים את הפרויקטים? ביל גייט סיים את הפרויקטים? לא, סיים את הפרויקט, זה לא פרויקט חדש, להציל את הרעבים באפריקה. הוא יסיים עם הרעבים באפריקה, יהיה לו פרויקט איך להציל את החייזרים על הירח. יסיים החייזרים על פרויקט אחר. הוא פרויקטלי, הוא כמובן תסגר פרויקטים. אבל לא נגמר, אין לזה סוף. לכן זה שקר. החשיבה שמחר יהיה יותר טוב היא שקר. ולכן אתה לא שלם עם, עם ההחלטה. תבין, החוסר שלמות הוא נובע מכך שאדם לא שלם עם, עם המחשבות שלו. יש פה שקר ואמת מעורבבים. עכשיו, מה האמת? אז למה בכל זאת אתה כן חוסף? בשביל שאלה טוב, אם זה כל כך ברור שזה לא נכון, אז למה אני חוסף? אני אגיד לך, נכון? זאת השאלה. כאילו, אם זה כל כך ברור, אז למה אני חוסף? כי המהות של החיסכון היא מההבנה שפה זה לא טוב. וזה נכון, כי פה זה לא טוב. יש שני צדדים למטבע. תבין, אתה חוסך... לא כי אתה רוצה להגיע לשם, אלא כי אתה לא רוצה להיות פה. זאת אומרת, מתי אני אוכל להשתחרר מהעבודה? אז נחסוך כדי להשתחרר מהעבודה, וזה נכון. באמת, אתה צריך להשתחרר מהעבודה. כאילו, החיסכון הוא מבטא את החוסר הצביעות הרצון שלך מהעבודה. אם היית מאוהב בעבודה, לא היית רוצה לעזוב אותה, אז לא היית חוסך כדי לעזוב אותה. זאת אומרת, החיסכון הוא בעצם מבטא את החוסר צביעות רצון שלך מהעבודה. וזה נכון. אבל בצד שני, אתה לא שלם עם זה, כי אתה יודע מצד האמת שהאלטרנטיבה היא לא יותר טובה. כי גם תהיה לך מה שיהיה, גם אז זה לא יהיה מספיק טוב. ואם אתה תבין את זה, אם אתה תסתכל על הדברים כהווייתם, אז ממילא תמיד יהיה לך טוב. כי אתה פעם אחת תבין שזה תמיד רע באותו מידה, או תמיד טוב באותו מידה. אז מה, אני לא אעזוב את העבודה, אני אעזוב את העבודה. בסדר, אבל זה כבר לא ישנה לך. כי זה לא משנה. מה הובן? צריך ללכת צעד אחורה מההתלבטות, לראות מה עומד מאחורי זה. זה מאוד הפתיע אותי המחשבה שהחוסר שביעות רצון זה טוב. זאת אומרת, זה... אינדיקציה לזה שאני לא תופס משהו כשלם, אלא אני לא טוב לי מזה. ברור. תבין, יש פה עניין אחר. העניין זה לנסות להבין את המציאות. אתה בסופו של דבר צריך להסתכל למציאות בעיניים. פעם אחת ולתמיד להחליט מי החליט שזה טוב וזה רע. מי החליט? מי קיבל את ההחלטה? כל החיים כולם... כל הסבל והאושר והטוב והרע, הכל מושתת על הטוב והרע. תפיסת הטוב והרע. תפיסת הטוב והרע. שאתה אומר, זה טוב וזה... כאילו, כל פעולה שאתה עושה, זה נובע מתפיסת טוב ורע. כל רגש שאתה מרגיש, זה נובע מתפיסת טוב ורע. כל רצון שאתה רוצה, זה נובע מתפיסת טוב ורע. עכשיו, בן אדם הוא כל כך טיפש, שהוא חי חיים שלמים בלי להבין לפי מה הוא החליט שזה טוב וזה רע. תמיד, הוא סובל, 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 עובד, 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 ועוד מי אמר בכלל שזה טוב, אולי זה רע. הוא עובד ועובד ועובד, אבל אם זה טוב, אולי זה בכלל רע. הוא כאילו חי חיים שלמים, עושה פעולות, רוצה רצונות, והוא לא מסוגל להסביר למה זה טוב וזה רע, למה? כי ככה אתה רוצה, ולמה זה טוב וזה רע? כי ככה אני רוצה. ולמה אתה רוצה את זה? כי זה טוב. ולמה זה טוב? כי אני רוצה. אבל למה? כאילו בכלל, למה אתה רוצה ולמה זה טוב? כאילו מי החליט? אל תרצה וזה לא יהיה טוב, אל תרצה אותו בכלל. אתה מתאמץ חיים שלמים להסיד... בדברים שאתה מוחק את ההגדרות מהמוח, אז בעצם זה לא... אין טוב ורע, זה לא משנה. ברגע שאתה מוחק, נגיד עכשיו היה לך אפשרות לשים איזשהו שלטר ומחוק את ההגדרה הזאת מהמוח,
אתה סובל משום דבר. ומה השלטר? מה השלטר של המחיקה? האמת. להיות אמיתי, אם אתה אמיתי עם עצמך, 199% לצורך... ואלה שאנשים שואלים כאילו, נגיד מה זה להיות אמיתי, הם לא מבינים שלהיות אמיתי זה בעצם להבין שבמציאות, עוד פעם, להיות אמיתי זה להבין שבמציאות זה... הטוב והרע, שאתם טובים באותה מידה, זה הבנה. האמת זה הבנה. תסביר. האמת זה הבנה, מה זאת אומרת? האמת פירושו להבין. זה להסתכל כאילו, להסתכל על המציאות, זה לא... זה לא... זאת אומרת, זה לא... זה לא ממש לראות מה האמת שלך, זה ממש לנסות להבין איך כל הסיסטם עובד. גם להיות אמיתי ברמה הכי פשוטה והכי פרטנית, רגע, אני מרגיש ככה, אני רוצה ככה, להיות אמיתי עם עצמך, כי אנשים משקרים לעצמם כל הזמן. להיות, קודם כל זה מתחיל ברמה הכי פנימית שלך. נכון, אני רוצה לעבוד בצילום כל היום, סתם דוגמא, כן? אבל אני חייב לעבוד בניקיונות. אבל להיות אמיתי עם עצמך, הייתי רוצה שיהיה ככה, להודות ברצון שלך, להודות ב... מה, להסתכל נגיד שכאילו נגיד סתם עכשיו, לא, אני עכשיו, מה, להיות אמיתי עם עצמך, זאת אומרת, אני עכשיו לא בא לי לצלם? עד הסוף להיות אמיתי, זה מתחיל בזה. אל תפחד. לא לפחד להגיד את זה, אבל אני חייב כן לצלם כי אני צריך פרנסה, תכלס. אבל הייתי מת בכלל לשבת עם רגליים למעלה. להיות אמיתי עם עצמך, ואז זה ממשיך לתמונה שלמה. ואז אתה תשאל את עצמך, טוב, אז מה אני באמת רוצה? ואז אתה תגיע למסקנה שאתה לא רוצה שום דבר, אז המילה הכל ילך טוב. הבנו? כן. אני בכל זאת רוצה לנסוע לעוד. תיסע. למרות ש... תראה, זה כמו שאמרנו קודם על החרדות. אם לא תהיה חרד מכך שאתה בחרדה, מבחינת הסיבה תוצאה לא יהיה לך חרדה. אם אפילו מהחרדה אתה לא מפחד, אז למה, מה עוד כבר יכול לגרום לך לחרדה אם אתה לא מפחד בעצם שאתה בחרדה? אבל זה לא כל כך נכון, כי הרצון לנסוע להודו הוא כדי למלא את עצמך מבחינה רגשית. אני אשאל שאלה, למה שתיסע להודו, אם יש כי... זה השאלה, מאיזה ידיעה אתה נוסע להודו? מה הסיבה? מאיזה ידיעה אתה נוסע להודו? אם אתה נוסע להודו מידיעה סתם, כאילו, כי בא לך לנסוע להודו, אז... נוסע להודו. נוסע להודו, אבל אם הידיעה שאתה נוסע להודו כי בהודו אתה תהיה מאושר, אז אתה מסכן. כי גם אם תהיה מאושר שם אתה מסכן, כי אתה מאושר בגלל שאתה שם. שתחזור אליך. לא, גם שתהיה שם ומאושר שם, גם שם, גם אם תישאר שם לנצח, גם שם יהיה לך. למה? כי האושר שלך תלוי בדבר, כי אתה תמיד תגיד ואולי אני יום אחד לא אוכל להישאר פה. גם כשטוב לך זה תלוי עדיין בדבר. זה מביא לי עכשיו סימון ענק. סתם, סיפור לא שלי, אבל. של חברים ממש טובים שחזרו עכשיו מאיזה מקום שהם קוראים לזה גן עדן, אני כל הזמן רוצים לזה גן עדן, איך היינו שם, ואיך אני מגיע למצב עוד הפעם שאני יש שם. אז איפה הם נמצאים עכשיו? בגיהנום. נכון. למה יש בעולם טוב? הרי למה יש רע כדי לעשות טוב, אבל למה יש... תקשיב, תקשיב. למה יש בעולם, אנשים חושבים שבעולם יש רע כדי שיהיה טוב, נכון? כי אם לא היה לך... רע לפעמים, איך היית יודע שזה טוב? אבל זה הפוך. למה יש בעולם טוב? כדי שיהיה לך רע. אם עכשיו החבר'ה שלך לא היו... לא היו שם באותו מקום שהיה להם כל כך טוב, איך הם היו סובלים פה? הם לא יודעים שיש כל כך טוב. כן. עכשיו מה עשו? אמרו, בוא נגרום להם לסבול. איך נגרום להם לסבול? נשלח אותם לשם, ניתן להם ליהנות סוף הדרך. שתיים טובים, כאילו... נוציא אותם לשם. זה באמת עונה, כאילו... זה באמת כאילו מראה שבאמת במציאות, הטוב והרע, שתיים טובים באותם... הקטע הוא שגם כשהם היו שם, גם שם היה להם רע. לא רק כשהם באו לפה, שלקחו להם את הטוב, היה להם רע, גם שם היה להם רע. למה? כי כבר שם הם חשבו על זה שהם צריכים לחזור לפה. הפחד לאבד את הטוב הוא עצמו רע. אז אם הטוב שלך תלוי בדבר, זה עצמו העונש. לא צריך עונש נוסף, זה העונש. מה להעניש אותו? זה העונש. תבין, העולם זה מנגנון מדויק. יש את הנושא של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. מה התשובה? איך יכול להיות שיש בעולם צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? נו, אתה אמור לדעת איזו תשובה. עכשיו תביא לנו איזה קטלוג ארוך של תשובות. צדיק ורע לו... זה אומר צדיק שמצדיק את הרע, כאילו רע לו. הרע זה לא שבאמת רע לו, אבל
יש בו עולם צדיק שרע לו ורשע וטוב לו, יש מציאות כזאת? כן או לא? בעולם הסובייקטיבי של האנשים, כן. אוקיי, אז איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? צדיק וטוב לא, זה עניין של... קודם כל, מה השאלה? יכול להיות, מה השאלה? כי אנחנו מצפים שזה לא יאמרים, רגע, אבל כל כך מנסה להיות בסדר, למה רע לו? נכון? התשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. ארצה שאתה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. תשובה. אין דבר כזה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. מי שרע לו זה רשע, מי שטוב לו זה צדיק. זה מה שאני חושב. זה פתרנו את השאלה. למה לך להגיד שהוא צדיק ורע לו ולשאול? למה הוא צדיק ורע לו, רשע וטוב? לא, לא, בוא נעשה אחרת, לא, לא. מי שאתה רוצה להגיד טוב, מי שצדיק זה מי שטוב לו, מי שרשע זה מי שרע לו. אני אחדד יותר מזה. אתה רוצה לדעת אם אתה צדיק או רשע, תבדוק כמה טוב לך. זהו. אבל מה העניין? הטוב והרע זה לא בחיצוני. הטוב והרע זה בפנימי. בן אדם יכול לסבול פיזית, אבל טוב לו, כי הוא מקבל את זה. הוא נהנה מזה. אבל בן אדם יכול לדוגמה שיהיה לו טוב, אבל רע לו מבפנים. זאת אומרת, קודם כל, צדיק ורע לו, רשע, צדיק וטוב לו, רשע, צדיק וטוב לו, רשע ורע לו, מדובר, קודם כל מדובר על הפנימי. לא הכוונה שאם אתה רואה מישהו שטוב לו, שנראה שטוב לו הוא צדיק. זה לא קשור, יכול להיות שנראה שטוב לו ורע לו. יכול להיות מישהו אחר שנראה שרע לו וטוב לו. אבל בהנחה שאנחנו מדברים על הפנימי, שזה רק בן אדם עצמו יודע. זאת אומרת, אף אחד לא יכול לדעת מה אחר מרגיש. אין אפשרות. בן אדם, הרבה פעמים אנשים שואלים, איך נראה בן אדם מאושר? אחד השקרים הכי גדולים בעולם זה השקר של הגורואים. אחד השקר של הגורואים. אנשים מחפשים מישהו שנראה בצורה כלשהי. הוא כאילו צריך להיראות רגוע, הוא צריך להיראות כזה כאילו רוחני, כן. אבל למה זה שקר? קודם כל, אם הוא היה מספיק רוחני, אז הוא היה יכול להתעסק בדברים גשמיים. למה הוא מתעסק רק בדברים רוחניים? כי הוא לא מספיק רוחני. מה הבעיה של אנשים רוחניים? שהוא אומר, אני לא רוצה להתעסק בדברים גשמיים, אני רוחני. זאת אומרת, שאתה לא מספיק רוחני, כי אם היית רוחני, היית מוצא צי הרוחניות בגשמיות, אז למה אתה בורח מגשמיות? יש כאלה. כן, היה נגיד אושר ששמעתי שהוא היה כבר חומרני, מורבב עם... בואו לא נדבר פרסונלי. כן. אני מדבר על הקונספט. אוקיי. בעיקרון, בן אדם לא אמור... אושר זה לא משהו שרואים אותו. כי אתה יכול לכעוס ולהיות מאושר. בואו ניקח באנלוגיה, אלוהים הוא השלמות לצורך הדיון. אבל אלוהים כועס. 24 שעות ביומה אלוהים כועס. איך אני יודע? הוא כל הזמן משנה את המציאות. השינוי של המציאות היא ביטוי לרצון, שזה חיסרון, היא ביטוי לחוסר סבות רצון, היא ביטוי לחוסר החלטיות. כאילו מה, אתה לא מסוגל להחליט מה אתה רוצה, למה אתה צריך לשנות? תחליט, וזהו, לא רואה משנה. למה אתה משנה? תחליט, קבל את ההחלטה, וזהו, לא מסוגל לקבל החלטה. כמה משנה? תחליט. זאת אומרת, ואף על פי כן הוא אלוהים, ואף על פי כן זה שלמות. עצם זה שהוא ברא את העולם זה מוכיח שרע לו, אבל אף על פי כן הוא השלמות. אתה רוצה להגיד לי שבן אדם שלא משנה שום דבר זה בן אדם מאוד שלם? קודם כל אין בזה מאוד. או שזה שלם או שזה לא שלם. כאילו שהוא יותר קרוב לשלם. לא, אני אסביר לך למה לא. כי אם לא משנה לו כלום, זה גם כן לא שלמות. כי הוא נפרד מהכן משנה. אם הוא רק לא משנה לו כלום, אז הוא בבעיה מאוד חמורה. כי זה משנה לו אם זה משנה או לא. הרעיון הוא שאושר זה חוויה אישית סובייקטיבית. זה לא משהו שאתה יכול, אין דרך לראות אותו. זה לא משהו שרואים אותו. עכשיו, מה קורה אצל אנשים? הם מחפשים מי נראה שהוא מאושר, מי נראה שהוא לא כועס. וואלה, תראה, תהוא, הוא לא כועס. מה זאת אומרת, הוא לא כועס? גם הקיר הזה לא כועס. אז לך לקיר, שילמד אותך זה. הקיר הוא כל כך רוחני, שאם תשאל אותו שאלה, הוא כל כך חושב שזה טוב, שהוא גם לא יענה לך. כן. אני מכיר גורו כל כך רוחני, שהוא כל כך חושב שזה טוב, שגם אם תיבד בו, הוא לא יעשה כלום. גם תשאל אותו שאלה, הוא לא יעשה כלום. מי זה האבן? כלום, נלך לגורו. בוא נגיד לדוגמה, בוא נגיד, יש כאן נגיד, הגורו שלי רגוע. הוא הולך לבית קברות, שם כולם רגועים. אף אחד לא מתלונן, אף אחד לא מקטר, אף אחד לא. אז לך אליהם. זה נקרא, הגורו המת. אבל זה לא העניין. העניין הוא, זה להיות בעולם, ובכל זאת, ליהנות מהדינמיקה. אבל אי אפשר לראות את זה על הבן אדם. כי אם הבן אדם אובססיבי למשהו, כי אם הבן אדם מאוד רוצה משהו, אז יכול להיות שיש לו תסמיני עצבות, או תסמיני כעס, או תסמיני... זה, אבל מה אתה יודע מה קורה בתוכו? כי כלפי חוץ יש את הנפרדות של העולם, אבל בפנימיות יש את האחדות. למרות שיש לנו את השינויים ואת הבחירה וכו' וכו', אבל אף על פי כן אין רצון, אין בחירה, הכל בהדר, הכל באחד.
דרך אלינו את הנושא, מה היה לפני כן? העניין שהאושר זה כאילו משהו פנימי, זה לא משהו... זה לא משהו חיצוני. צדיק וטוב לא רשע. כן, צדיק וטוב לא רשע ורע לו. אז קודם כל, אנשים מנסים לחפש את הצדיק או את הרשע, מנסים לחפש את הצדיק או את הרשע. אבל הצדיק, ואז הם מחפשים, בוא נראה מי טוב לו, בוא נראה מי רע לו. אבל אתה לא יכול לראות, אתה יכול לראות בן אדם שהוא נראה לך שרע לו אפילו בחיצוניות, זאת אומרת, הוא כועס, והוא עצבני וזה, והוא בכלל צדיק, כי טוב לו מבפנים. זאת אומרת, וגם נראה לך שרע לו, אבל בתוכו הוא מכיל את זה שרע לו. אז הוא צדיק. עכשיו, איך הגענו לסיפור? זה ברור? עכשיו, איך הגענו לעניין של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? מה, עכשיו הבנתי. הבנתי. מה הבנת? כאילו צדיק ורע לו, זאת אומרת שצדיק ורע לו, זאת אומרת, הצדיק יכול להכיל את זה שרע לו. אוקיי, זה גם נכון. והרשע לא מסוגל ליהנות מזה שטוב לו. אבל איך הגענו, לנקודה הזאת? צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, כי רציתי להביא פה איזה נקודה. העניין הוא שהעולם שלנו בנוי בצורה מדויקת להפליא. מה זאת אומרת בצורה מדויקת להפליא? שבן אדם מבצע פשע, נותנים לו עונש. שבן אדם עושה דבר טוב, נותנים לו שכר, נכון? אבל אם אנחנו נשים לב, נגיד אם אתה הולך ועובד, נותנים לך משכורת בסוף החודש. אם תעשה איזה בג, יגלו את זה בסוף בדוח השנתי, ואז יורידו לך את המשכורת, נכון? אבל בעולם שלנו יש פרספקטיבה של זמן. זאת אומרת, השכר ועונש הם לא בו זמנית במקביל לפעולה. נכון? הטוב מגיע אחרי, הרע מגיע אחרי. לעומת זאת, אלוהים ברא את העולם בצורה כל כך מדויקת, לאו דווקא ברא, העולם שלנו קיים בצורה כל כך מדויקת, שבו הכל קורה בזמן אמת. זאת אומרת, אתה מקבל את השכר והעונש בזמן אמת. הצדיק טוב לו בזמן אמת, הרשע רע לו בזמן אמת. זאת אומרת, כאשר אתה עושה דבר רע, בו זמנית רע לך. איך זה הגענו לסיפור הזה? להנחה שיש לך איזשהו מצפון. למה שיהיה לך רע? כל אחד רע לו במשהו. גם לי, כל אחד יש לו מצפון. להיטלר גם היה מצפון. כל אחד יש לו מצפון. ממשהו. אם להיטלר לא היה, להיטלר היה מצפון לדעתך? למה, איך אתה יודע שהיה לו? בוא נניח שלא היה לו. לכאורה, לא היה לו מצפון, הוא הרג כל כך הרבה אנשים. אבל אם לא היה לו מצפון, אז למה בכלל להרוג יהודים? הרי למה אתה הורג יהודים? כי יש לך מצפון שאומר לך, תקשיב, הגרמנים יותר טובים. אבל אם אין לך בכלל מצפון, אז למה אתה חושב שהגרמנים יותר טובים? מה זה מצפון? מצפון זה כאילו משהו בתוכך שאומר לך, תקשיב, זה כאילו איזה מערכת שיקולים, מערכת טוב ורע, מערכת משהו בתוכך שמציקה לך. המצפון של היטלר... את רגשות מסוימת. כן. בוא נגיד לדוגמה, נגיד... הוא שנא יהודים, אבל זה בא מתוך מקום מסוים של מצפון. של מפרדות. כן. נגיד, אומרים, נגיד פסיכופת, נגיד לדוגמה, אין לו רגשות. זה לא נכון. ברור שאת לא רגשות, יש לו רגשות אחרים משלך. לדוגמה, נגיד עכשיו, האבא זה נגיד שרצח את הילדים שלו. עכשיו, האבא שרצח את הילדים שלו. אז מה אומרים? לא יכול להיות שבן אדם הגיוני רצח את הילדים שלו. והוא עוד מה קרה, עוד בקטע, שאמרו לו, למה רצחת את הילדים שלך? אז הוא אומר, זה לא אני רצחתי אותם, זה אתה רצחת אותם. לכאורה, בינם טיפש, נכון? לא נורמלי. עכשיו, למה הוא נורמלי לגמרי? קודם כל, מה זה נקרא נורמלי ולא נורמלי? זה העניין של הגדרה. מי מחליט לך שהוא לא נורמלי? אולי הוא נורמלי ואתה לא נורמלי. הוא נורמלי לגמרי, אלא משהו מסתכל על החיים אחרת. הוא כל כך אהב את הילדים שלו, ולמה הוא רצח אותם? לא כי הוא שנא אותם, כי הוא אהב אותם. הוא כל כך אהב אותם, עד כדי כך שהוא לא יכול להיות בלעדיהם. בגלל שהוא לא יכול להיות בלעדיהם, לכן הוא רצח אותם. זה לא שהוא לא אהב את הילדים שלו. הוא אהב את הילדים שלו יותר מכל אחד אחר. לדוגמה, אבא שלא אהב את... נגיד שיש זוג. לא, היה צריך ללכת או משהו. כך דוגמה, זוג נשוי. הביאו ילד. התגרשו. שבוע פה, שבוע שם נניח. נגיד, אבא נגיד רואה את הילד בסופי שבוע. עכשיו, האבא הזה אומר, עכשיו, ואז בא אותו רוצח ואמר, אני רצח את הילד שלי. אומרים, הוא לא נורמלי, הוא לא אוהב את הילד שלו, אבל זה לא נכון. אתה, שאתה לא רוצח את הילד שלך, אתה לא אוהב את הילד שלך. למה? למה זה הפוך בכלל? טוב, לכל דבר יש שני צדדים, אבל למה זה הפוך? כי אם אתה מסוגל לישון בלילה בשקט, כשהילד שלך נמצא אצל גרושתך, אז אתה לא מספיק אוהב את הילד שלך. הוא כל כך אהב את הילד שלו, הוא כל כך אהב את הילדים. אה? זה חולנית. קודם, מה זאת אומרת חולנית? לא, לא, תראה, הוא מבחינתו לא בסדר. כי למה הוא לא בסדר? כי הוא היה אמור, תראה, הוא היה אמור לאהוב את עצמו בשלמות בלי קשר לילדים שלו. ואם אתה אוהב את עצמך בשלמות בלי קשר לילדים שלך, אז ממילא אתה לא צריך לרצוח אותם. כי האושר שלך לא תלוי באיפה הילדים שלך נמצאים. אבל מאחר שהוא לא אוהב את עצמו,
וכל משמעות חייו זה מהילדים שלו, וכל משמעות חייו זה מהילדים שלו, אז מאחר, אז הוא לא יכל לשאת בתוכו את זה שהילדים שלו לא איתו, ולכן הוא רצח אותם, אבל זה בגלל שהוא אוהב אותם, לא בגלל שהוא לא אוהב אותם. עכשיו, אנשים חושבים שהוא פסיכופת, הוא לא פסיכופת, זה שהוא לא מסוגל להסביר את עצמו, זה לא אומר שהוא פסיכופת, זה שלא מבינים אותו, זה לא אומר שהוא פסיכופת, זה אומר שהוא חושב בצורה אחרת. אז איפה העונש שלו? בזה שהוא חושב אחרת? זה, העונש, תבין, חוץ מהעונש שיענישו אותו בפועל, העונש שלו זה מזה שהוא לא ישן בלילה, תבין, עכשיו עוד יותר גרוע לו. למרות שלא בטוח שיותר גרוע לו, יכול להיות שהיה לו יותר גרוע לחשוב שהם אצל גרושתו, מאשר לחשוב שהם לא אצל אף אחד, כמו גזור, לי ולך לא יהיה. אבל בעיקרון, העונש שלו, קודם כל, למה מגיע לו עונש? למה מגיע לו עונש? לא בגלל שהוא רצח את הילדים שלו. בגלל שהוא היה טיפש, והוא חשב שאם הוא ירצח אותם יהיה יותר טוב. אוקיי, זאת אומרת, המציאות מושלמת. מושלמת. התגרשת, גם זה טוב. לקחו לך את הילדים, גם זה טוב. יש לך בעיות אישיות, גם זה טוב. קודם כל זה טוב. עכשיו, אתה פושע, למה אתה פושע? כי אתה אומר שהמציאות לא טובה. הפשע הוא לא במה שעשית, הוא הפשע הוא בזה שחשבת שזה לא טוב המציאות. זה הפשע. מי אתה שאתה בא בתוך מציאות כל כך אחת ואתה מחליט להגיד זה טוב וזה רע? אתה פושע. פשע הטיפשות. עכשיו, מה העונש על פשע הטיפשות? מה העונש של בן אדם שאומר זה טוב וזה רע? מה העונש שלו? שהוא אומר זה טוב וזה רע, זה העונש שלו. מה אמרתי קודם על הצדיק? תבין, כי העונש והשכר הם בזמן אמת. זאת אומרת, שאתה עושה חטא. מה זה חטא? חטא זה חסר. כאשר אתה מתגאה ואתה אומר אני ולא אני, זה העונש שלך. זה שאתה אומר אני, זה העונש. מה העונש של הגאווה? הגאווה. מה העונש של הנפרדות? הנפרדות זה עצמו העונש. לכן צדיק וטוב לו, רשע ורע לו, וזה קורה הכל בזמן אמת. תן סיכום. משהו. מה בא לך שאני אסכן? על מה בא לך שאני אסכן? מה שבא לך. תן תובנה לסוף. אני לא יודע, דיברנו על הרבה דברים. יפה, מה, אבל כל הדברים בסוף מתחברים לנקודה אחת. מה הנקודה שעכשיו חדה אצלך יותר? החלה אצלי של ההבנה של הטוב והרע, שאני יכול להכיל אצלי בתוכי, כאילו, את הרע ואת הטוב. אוקיי. שבסופו של דבר זה גורם לי להרגיש הרבה יותר טוב שאני מכיל את שתי הדברים ביחד. כמו שלמשל, לפעמים שאני מרגיש שאני מדבר עם אנשים, או שאני נגיד עושה דברים מסוימים שאני מבין שזה חלק ממני, שזה חלק ממני, זה גורם לי לחוות את החיים ואת המציאות בצורה הרבה יותר. תן דוגמה, תן דוגמה. כאילו מה זאת אומרת, תן דוגמה לאתה חווה שזה חלק ממך. איך אני חווה את זה? לא, כאילו דרך מה אתה חווה, זה לא ברור דרך מה אתה חווה, איך אתה חווה שזה חלק ממך, מה אתה חווה שהוא חלק ממך? מתוך הבנת המציאות שזה חלק ממני. שאתה אומר ממני, למה אתה מתכוון? שמי זה אתה? חלק מהכל, מהאחד. שאתה אומר, לא, כן, אבל שרציתי לחדד, שאתה חווה שאתה זה הכל, וזה חלק ממך, וזה חלק ממך, וזה חלק, כאילו, זה אני, וזה חלק, וזה חלק, וזה חלק. זה לא שזה אני וזה הוא. כן. זה אני, וזה חלקים שונים. כן, זה משל שמישהו מדבר איתי, ואני מבין שהוא חלק ממני, אז אני גם, זה קוראים לי להבין אותו הרבה יותר טוב. למה אני לא נגד אף אחד? כי אני לא נגד עצמי, מה, אני יכול לשנוא אותו, זה אני. כן. לצורך העניין. כאילו, איך אני יכול לשנוא אותו אם הוא יהיה חלק ממני בכלל? כן. זה נקרא שנאה עצמית, בן אדם ששונא מישהו אחר, הוא בעצם שונא את עצמו. כי מי אתה באמת? אתה זה הכל. השורש שלך עושה, האני האמיתי של האדם זה השורש. אתה שונא מישהו, את מי אתה שונא? אתה שונא את מה שאתה עצמך עשית. כמו שאמרנו בתוך חלום, אתה בתוך חלום של עצמך וקוראים דברים, אתה אומר, למה הוא עושה ככה? מי גורם לו לעשות? אתה גורם לו לעשות, מה אתה רוצה? כן. מה שהוא רב איתך עכשיו זה אתה עושה את זה. מה שאתה רע לך זה אתה, אתה עושה שלעצמך יהיה רע. איך אתה יכול לשנות את זה אם אתה עושה את זה בכלל? זו תובנה שלי. תובנה. אני מתעללת בעצמי. שמה זה אומר? ברצינות לצורך העניין. את נהנית מזה? זאת השאלה, את נהנית מזה? לא, ממש לא. אוקיי, את רע לך מאוד? רע לי, לא מאוד. אין רע מאוד, יש הוראה אותו. אוקיי. טוב לך עם זה שרע לך? לא.
אוקיי, שלמה עם זה? גם לא. גם לא. אוקיי, מה שלך? אכן, עד שלא תהיה כבר בעיה. דבר אתה. אני שמתי לב כאילו, עכשיו זה התחדד לי, שהסבל שלי נגרם מזה שאני מתנגד למה שעולה בי. נניח בא לי לעבור דירה, ואני חושב שאני לא אמור לחשוב, לא אמור לעבור דירה, כי רק לפני חודשיים נכנסתי לדירה החדשה. ומה פתאום עכשיו ש... כמו אלוהים, הוא החליט שיהיה פה שתיים, פתאום הוא החליט שיהיה פה אחד. מה פתאום אני משנה? כן, ואחרי חודשיים... אני לא מסוגל לקבל החלטה? לפני חודשיים אני נכנסתי לדירה הזאת. וזה לא שלפני זה הייתי יציב במרכאות. ואז באה המחשבה של בעצם, רגע, בוא נשאר עוד, כי יעברו רק חודשיים. ואז אני מסוכסך עם עצמי. וכאילו, אם אני אלך עוד צעד אחורה, אז גם לא נלך. אוקיי. גם המסוכסך הזה הוא בסדר, אבל... כאילו, כל הזמן התנגדות לדברים שעולים. אני מתנגד ואני גורם לסבל. אז בשורה התחתונה, הבנת שהכל מחוסר היכולת להכיל את מה שקורה. כן, להכיל, ללכת צעד אחורה ולהכיל. ובנימה אופטימית זו? סיימנו. סיימנו. שיהיה לילה טוב. אמן. תודה.